אז קודם כל אני רוצה להגיד תודה ליעל אסיף, עורכת הדין יעל אסיף, היועצת המשפטית של קרן הפיצויים, שנמצאת איתנו כאן ותעביר לנו את המצגת, ולאמיר דהן, מנהל קרן הפיצויים, שנמצא איתנו. אני מנהלת הבית לעסקים בגליל המזרחי, פרח המקבילה שלי, פרח פרום בגליל המערבי, שני הבתים לעסקים שבעצם נמצאים כאן כדי לתת את המעטפת התומכת לכם, גם בעלי עסקים וגם המייצגים. ואחת המטרות המרכזיות שלנו היא באמת לראות שגם, אגב, גם של רשות המיסים וגם שלנו, זה לראות שאנחנו מצליחים להביא את מקסימום בעלי העסקים למצב שבו הם יקבלו את כל הפיצויים המגיעים להם, ושלא יקרו מקרים של עסקים שחס וחלילה לא שמו לב, פספסו, יאלצו לעמוד בסיטואציות של השבה וכולי. וזו גם המטרה של הוובינר הזה, לנסות, לעזור, לענות ולוודא שלפחות כל מקסימום בעלי העסקים יוכלו לקבל את מה שמגיע להם. אדווה שביט, רואת החשבון של הבית לעסקים, גליל מזרחי ומערבי, נמצאת איתנו כאן, מובילה את כל מה שקשור לנושא של מיצוי זכויות. מעבר לזה, חלקכם מכירים, חלקכם פחות, אבל המעטפת היא של הנגשת משאבים וליווי עסקי, ועוד הרבה מאוד פעילויות נוספות, ואם מישהו במקרה לא מכיר, אז אתם מוזמנים לאחר ההרצאה להיכנס לאתר של הבית לעסקים, גליל מזרחי, מערבי, להצטרף, אנחנו כאן כדי לעזור לכם. ואני מעבירה את השרביט ליעל. תודה. שלום, צהריים טובים, אחר צהריים טובים לכולם. אנחנו באמת במצגת הזאת נתמקד במסלולים הרלוונטיים למבצע שאגת הארי, לעסקים שנמצאים באזור הצפון. ואנחנו גם השתדלנו ככה לאסוף מכם שאלות ולענות לעיקרי הדברים ששאלו אותנו. שומעים חלש קצת. שומעים ככה? כן. טוב. אז נציג לכם בעצם את המסלולים שאנחנו פתחנו בעקבות מבצע שאגת הארי. בעצם אנחנו בכל אירוע מלחמתי שיש, אנחנו בוחנים את התנאי שעליו בעצם מבוססים המסלולים האדומים, הם תנאי הפסקת הפעילות, וזה בעצם מה שקובע איזה אזורים יהיו זכאים למסלולים שהם מיטיבים. אני מזכירה שבמבצע עם כלבי היה מתווה ארצי, ואנחנו לא פתחנו מסלולים נוספים, כי בעצם היה מצב מלחמתי שהיה זה בכל אזורי הארץ, אפילו היה חמור יותר דווקא באזור המרכז שאין בו יישובי ספר. בשאגת הארי למעשה הצטרפה מערכה גם באזור הצפון, ולכן אנחנו נדרשנו למסלולים הנוספים והמיטיבים יותר. את המסלול האדום אנחנו פתחנו אחרי שאנחנו בחנו איזה עסקים בעצם עומדים בתנאי הפסקת הפעילות שקיים בחוק. נעשתה בדיקה מול פיקוד העורף, מול פיקוד צפון, מבחינת איזה הגבלות הוטלו באיזה אזורים, הקרבה לאזור הלחימה, מכלול אינדיקציות שאנחנו בחנו, ואנחנו בעצם פתחנו את המסלול האדום לאזורי ההתגוננות, ששם באמת מצאנו שמתקיים תנאי הפסקת הפעילות. למי שלא מכיר, הארץ מחולקת על ידי פיקוד העורף לאזורי התגוננות, ששם בעצם היישובים שמשתייכים אליהם מקבלים הגבלות על הפעילות מפיקוד העורף במהלך המלחמה, ואנחנו בוחנים איזה הגבלות הוטלו על איזה אזורים. אז בעצם האזורים שאנחנו מצאנו שהם האזורים שבשאגת הארי עונים על תנאי הפסקת הפעילות, הם כל העסקים שנמצאים ביישובי הספר, באזור התגוננות קו עימות, שזה בעצם האזור שנמצא משהו כמו 9 קילומטר מגבול לבנון, היישובים שנמצאים בגבול לבנון. שם אנחנו פתחנו בכל התקופות הרלוונטיות, גם מרץ-אפריל וגם מאי-יוני 26, את המסלול האדום לכל הענפים, כי הייתה הפסקת פעילות בכל הענפים באזורים האלה. ביישובים נוספים שהם יישובים שנמצאים באזורי התגוננות קצת יותר מרוחקים מהגבול, אבל שגם שם היו הנחיות מחמירות יותר של פיקוד העורף, בעצם הם לא הגיעו לכדי הפסקת פעילות, ולכן אנחנו פתחנו באזורים האלה את המסלול האדום רק בענפים שלפי החקיקה שלנו לא מחויבים בהפסקת פעילות מלאה, כדי שהם יהיו זכאים למסלול אדום, שאלה ענפי התיירות והחקלאות. ולכן באזורי התגוננות
גליל עליון, גולן צפון, ומתוך גולן דרום, שני היישובים, היישוב קדמת צבי, נפתח המסלול האדום רק לענפי התיירות והחקלאות. בעצם מתוך גולן דרום, ביישוב קדמת צבי, לאורך כל המלחמה, אותם מגבלות שהטיל פיקוד העורף בגולן צפון, הוטלו גם לגבי היישוב הזה, ולכן זה נפתח גם לגביו. אז אלה היישובים שזכאים, אם אפשר לעשות שם רק השתקה, אלה בעצם היישובים שזכאים למסלול אדום בשאגת הארי. בנוסף נפתח מסלול שהוא מסלול מיטיב יותר, אתם מכירים בטח מהאירועים הקודמים, מסלול שכר ומחזורים, שאלה מסלולים שנפתחו במסגרת תקנות הוראת שעה, שאושרו בכנסת. במסגרת הדיונים בכנסת גם כן נבחנו אזורים כאלה כאזורים שאומנם אין בהם הפסקת פעילות מלאה, אבל כן היו שם הנחיות מחמירות יותר בעקבות המלחמה שהייתה בצפון, ולכן נמצא לנכון לאשר להם מסלול מיטיב יותר, שזה מסלול שבעצם מפצה על ירידת או אובדן רווח ועל היעדרות עובדים. האזורים שזכאים למסלול מחזורים, כמובן כל האזורים שזכאים למסלול אדום, גם זכאים למסלול הזה ואזורים נוספים. אז בעצם מדובר בכל היישובים שבאזור התגוננות קו עימות, גליל עליון, גולן צפון, ולגבי רמת הגולן, קצרין וקדמת צבי. ובנוסף אושר מתווה ארצי שאנחנו מכירים אותו ממבצעים קודמים, מחרבות ברזל, מעמקי לביא, שזה מתווה ארצי, מסלול הוצאות מזכות, שבעצם במסגרתו הפיצוי על השתתפות בהוצאות קבועות ושכר עובדים. ובעצם זה מסלול שהוא ארצי בפריסה ארצית. כל העסקים במדינת ישראל שעומדים בתנאי הסף שמנויים במסלול הזה, זכאים למסלול, להגיש תביעה במסגרת המסלול הזה. אנחנו לא נחזור עכשיו במסגרת הוובינר הזה על כל התנאים, אתם כבר מכירים אותם מהרצאות קודמות, כל התנאים גם נמצאים בחקיקה וגם באתר של רשות המיסים. אנחנו רצינו להשאיר יותר זמן לשאלות ותשובות, אז ככה ממש הצגנו את זה בכלליות. מה בעצם תקופות הבסיס להשוואה במתווה הנוכחי? איך אנחנו בעצם מסתכלים מה הייתה ירידת המחזורים? אז יש לנו שתי תקופות זכאות, בהתחלה אושרה חקיקה לגבי מרץ-אפריל 26, ולאחר מכן שהמערכה בצפון התמשכה גם למאי-יוני 26. אז במרץ-אפריל 26, לגבי כלל העסקים, תקופת ההשוואה היא התקופה המקבילה בשנה הקודמת, כמו שזה בעצם נעשה בדרך כלל בחקיקה, זו תקופה המקבילה, הכי קרובה, מרץ-אפריל 25. אנחנו מצאנו לנכון, המחוקק מצא לנכון להכניס כאן חריג לכלל העסקים, שאלה העסקים שבעצם כשאנחנו הולכים לתקופה המקבילה מרץ-אפריל 25, התקופה הזאת היא לא נקייה מהשפעות אחרות, וזה בעצם בעיקר מתייחס לעסקים שהיו מפונים במהלך חרבות ברזל, והם למעשה הפינוי הסתיים רק במרץ 25, הם חזרו, זאת אומרת אחרי תקופה מאוד מאוד ממושכת שהם לא פעלו, הם רק פתחו מחדש במרץ 25, ולכן זו לא תקופה שהיא מתאימה להשוואה, ולכן לגבי העסקים האלה ניתנה תקופת בסיס אחרת שהיא מרץ-אפריל 23, תקופה שהיא בעצם... סליחה יעל, יש פה בקשה שתדברי טיפה יותר לאט, בסדר? תודה. בסדר. אז בעצם לגבי סוג העסקים הזה, ניתנה תקופה קודמת שלפני ההשפעות של מלחמת חרבות ברזל, מרץ-אפריל 23. בנוסף זה גם ניתן לכל העסקים בענף התיירות שאירחו מפונים, גם כן עד התקופה במהלך שנת 2025, ולא מדובר פה על אירוח של עצמאי, אלא במסגרת הסכם עם המדינה, כי כאן מדובר כמו למשל בתי מלון, שבמשך תקופה מאוד ממושכת לא פעלו בפעילות הרגילה שלהם, שהם פתוחים לקהל רחב של תיירים, אלא אירוח של מפונים, שזה משהו קצת שונה, ובעצם חזרו לפעילות רגילה רק במרץ 25, שזה קרוב מדי לתקופת הבסיס. אז לכן בעצם רק לגבי העסקים האלה ניתנה תקופה אחרת, מרץ-אפריל 23. תקופת הזכאות הנוספת שאושרה מאי-יוני 2026, שם המצב שונה, מאחר ובעצם אם אנחנו הולכים שנה אחורה למאי-יוני 25, אנחנו מגיעים לתקופה שבה היה מבצע עמקי לביא, מן הסתם זו תקופה לא מייצגת לכל העסקים, ולכן לגבי כל העסקים, תקופת הבסיס שנקבעה תהיה מאי-יוני 23. למה 23? כי אחרי אוקטובר 23 יש לנו כבר את ההשפעות של חרבות ברזל, ורצינו ללכת לתקופה שבעצם לא מושפעת מהמלחמות. עכשיו, אתם מכירים בטח גם מתקופות קודמות, נושא מאוד מאוד מרכזי, תנאי סף לזכאות בכל המסלולים, הוא תנאי הקשר הסיבתי.
בעצם אנחנו נותנים פיצוי על נזקים שנגרמו מהמלחמה ולא מגורמים אחרים. זה תנאי סף לכל המסלולים. עכשיו, נכנס פה גם גורם נוסף. בעצם כשאנחנו מדברים על מסלולי הפיצוי בעקבות מבצע שאגת הארי, המטרה של המסלולים האלה היא לפצות עבור נזקים שנגרמו בעקבות שאגת הארי. לא בעקבות נזקים שהעסק סוחב איתו עוד ממלחמות קודמות, אם זה מחרבות ברזל או מעמקל אבי. לא מדובר כאן במקטע פיצוי נוסף שבא לפצות על חרבות ברזל, אנחנו רוצים לפצות על נזק שנגרם ממבצע שאגת הארי. ולכן אנחנו נוקטים פה באיזה מונח שנקרא מבחן האלמלא, שפה אנחנו בעצם שואלים את עצמנו, לאיזה מחזור עסקאות העסק היה יכול לצפות לו, אם לא היה מתקיים מבצע שאגת הארי. זאת אומרת, אם יש עסק שנמצא בירידת מחזורים מתמשכת, שהתחילה כבר בשנת 2023 מחרבות ברזל, והגיע עד עד למרץ 26, כשאז התחיל שאגת הארי, אז בעצם העסק הזה לא יכל לצפות למחזור שהיה לו בתקופה לפני חרבות ברזל. ולכן אנחנו לא נוכל לפצות במצב כזה, אנחנו רוצים לבדוק למה העסק הזה היה מצפה, אם לא היה מתרחש מבצע שאגת הארי. והכנו כאן איזושהי דוגמה להמחשה. יש לנו כאן למשל עסק. זה כמובן נתונים ככה עגולים כדי שזה יהיה נוח, כמובן שבמציאות זה לא מדויק, אבל זה פחות או יותר בשביל להמחיש את הדברים. עסק שכל חודש מחזור עסקאות שלו הוא 1,000,000 שקלים. אתם רואים באופן קבוע בשנת 2023, כל חודש זה היה המחזור, עד שהגיע אוקטובר 23, מבצע מלחמת חרבות ברזל. מהרגע הזה המחזור שלו ירד ל-300,000 שקלים בחודש, וככה הוא מדווח קבוע במהלך כל שנת 2024, רוב שנת 2025, לקראת סוף השנת 2025, הוא סוף סוף התחיל לחוות איזושהי התאוששות, ואפשר לראות שמנובמבר 25, המחזור שלו עלה ל500,000. וככה הוא המשיך, עד שהגיע חודש מרץ 26, שאז התחיל מבצע שאגת הארי. אז אם אנחנו ניקח את העסק הזה, ונשווה אותו למחזורים שהיו לו במרץ-אפריל 23, אז אנחנו לא יכולים להגיד שאנחנו מדברים על עסק שאילולא, אם נפעיל פה את מבחן האלמלא. אלמלא היה מתרחש מבצע שאגת הארי, העסק הזה לא יכל לצפות למחזור של 1,000,000 שקלים. נכון שהירידה הזאת נובעת ממלחמה כלשהי, ממלחמת חרבות ברזל, אבל המחוקק קבע מה יהיו תקופות הפיצוי של חרבות ברזל, והוא הגביל אותם בזמן. המטרה כאן עכשיו היא לא לתת עוד תקופת פיצוי לחרבות ברזל. אז במבחן האלמלא, אלמלא היה שאגת הארי, העסק הזה היה מגיע למחזור של 500,000 שקל בחודש, ולא ל1,000,000 שקל בחודש. עכשיו, אנחנו צריכים להפריד פה בין המסלול האדום למסלול הירוק. כפי שרובכם יודעים, מסלול האדום זה מסלול שניתן לתבוע את הנזקים שנגרמו בפועל, פיצוי מלא בהתאם לפרמטרים והנתונים של כל עסק בפני עצמו. ובמסלולים הירוקים זה משהו שהוא בעצם מוגדר כמו חליפה אחידה. המחוקק גם לוקח פה בחשבון את הנושא של יעילות ומהירות של טיפול בתביעות. ברגע שאנחנו מדברים פה על מתווה שהוא כבר לא רק ליישובי ספר, שהוא ארצי, אז אנחנו מדברים פה על מאות אלפי תביעות, אנחנו גם רוצים שיהיו פה זמני טיפול, וכשכל זה משוקלל, אז בסופו של דבר מדובר פה בחליפה, ואי אפשר להתאים אותה לכל עסק. אז אם מדובר בעסק ביישוב ספר שנפתחה לו הגשת מסלול אדום, בשאגת הארי, שנמצא שהייתה בו הפסקת פעילות מלאה, הוא יוכל להגיש תביעה במסלול האדום, ובדוגמה הספציפית הזאת הוא יוכל לבקש השוואה בעצם למחזורים שהוא התחיל לדווח בחודשים שקדמו לשאגת הארי, שזה 500,000 שקלים, ובעצם לתבוע את ההפרש בין ה-300,000 ל-500,000, כי בעצם העסק הזה יכל לצפות למחזור של 500,000 שקלים. גם במסלול האדום הוא יוכל לבקש את המחזור של 1,000,000 שקלים, אבל זה לא יעמוד במבחן האלמלא. ועסק שנמצא במסלולים הירוקים, מסלול מחזורים או מסלול הוצאות מזכות, לא יוכל לבקש את ההתאמות המיוחדות האלה, והוא בעצם יהיה לפי תקופת הזכאות שנקבעה בחוק. אם זה במקרה עסק שהיה מפונה, אז תקופת הבסיס תהיה 2023, אבל אם לא, אז תקופת הבסיס תהיה התקופה המקבילה בשנה שעברה, שזה ה-300,000 שקלים. מה בעצם ההוכחה שנדרשת במסלולים האלה מבחינת הקשר הסיבתי? אז פה אנחנו מבחינים, וגם גם הפסיקה הבחינה בין דרישת ההוכחה במסלול האדום לדרישת ההוכחה במסלולים הירוקים.
במסלול האדום יש חובת הוכחה מלאה. אפשר להגיש תביעה לפי ראשי נזק שאתם מוצאים לנכון, יכול להיות גם שהנזק שנגרם לכם הוא לא ירידה במחזור, אלא הוצאות עודפות נוספות שאתם נסעתם בהם, אם למשל אתם מבצעים בדרך כלל שילוח דרך הים, וכדי לקצר זמנים עשיתם שילוח דרך האוויר, אז הצלחתם לספק את המוצר בזמן, אין לכם ירידת מחזורים, אבל יש לכם עלייה בהוצאות השילוח. יכולים להיות כל מיני ראשי נזק, לא בהכרח ירידת מחזורים. אתם יכולים לתבוע את הנזקים שנגרמו לכם, אבל כאן באמת נדרשת חובת הוכחה פרטנית, צריך לצרף אסמכתאות לכל טענה בצורה מפורטת. אני יכולה לומר לכם ככה בכלליות שהוגשו לנו פה כל מיני תביעות באמת כיד הדמיון, אנחנו קיבלנו כל מיני תביעות בסכומים שאין להם קשר למציאות, מנופחים בצורה לא פרופורציונלית, ופה אני אומרת משהו גם לעסקים וגם למייצגים, לפעמים חושבים בצורה שלא קשורה למציאות, ויוצרים תביעה מנופחת, ויוצרים סיטואציה שגם התביעה נכנסת לבדיקה מאוד מאוד ארוכה ומורכבת, במקום שתהיה פה איזו בדיקה מהירה, בסוף הלקוח גם מתאהב במספרים, וכבר מדמיין שהוא הולך לקבל כאלה מספרים, ובסוף כשמגיעים למספר האמיתי, אז הוא לא מחובר למספר, הוא לא מבין איך הוא הגיע למספר הזה, וזה הולך להליכי ערר, שבאמת חבל שזה מגיע למצבים האלה, כי זה בסוף פוגע בעסק, צריך להיות ריאלי, אפשר להיות יצירתיים ולחשוב על דברים, אבל בסוף צריכים להיות ריאליים. זה גם דבר שבעצם קשור, אנחנו ראינו הרבה שאלות ששאלו לגבי זמני הטיפול במסלול האדום, כשמגישים לנו תביעות של מאות מיליוני שקלים, או עסקים שלמשל, סתם בתור דוגמה, חתמו על איזשהו הסכם שאפשר להגיע עד 100 עסקאות בחודש, ואנחנו רואים שבשנה שעברה מאז חתימת ההסכם, עד פרוץ המלחמה, אז נחתמה אולי עסקה אחת או שתיים, אבל בתביעה שמגישים לנו, תובעים את כל 100, אז יש פה איזה משהו שהוא לא פרופורציונלי, ובסוף זה פשוט מסבך ומעריך את הטיפול, וזה גם דבר שהוא קשור לזמני הטיפול הארוכים. כשיש לנו כאלה תביעות, אז זה מעריך את זמני הטיפול, וזה חלק מהעניין. אז זה ככה לתשומת לבכם. אז זה לגבי המסלול האדום. במסלולים הירוקים זה קצת שונה, מאחר ויש נוסחה שקבועה בתוך החוק, אנחנו משווים הרי את תקופת הזכאות לתקופת הבסיס, ומתקבלת ירידת מחזורים. אז בעצם ההנחה הבסיסית היא שאם בהפעלת הנוסחה שבחוק נוצרה ירידת מחזורים, מניחים שהיא נובעת ממלחמת שהגת הארי, ואין צורך שאתם מגישים את התביעה במסלולים הירוקים, לצרף אסמכתאות להוכיח את הקשר הסיבתי. מתי כן אתם נדרשים לצרף אסמכתאות? כשאנחנו מבצעים בתיקים מסוימים בדיקות ראשוניות, ומוצאים שיש אינדיקציות שמרמזות על זה שייתכן שהירידה לא נובעת מהמלחמה, לא נובעת משאגת הארי, אלא מגורמים אחרים, אז יפנו אליכם ויבקשו מכם לצרף אסמכתאות לקשר הסיבתי. ציינו כאן כמה דוגמאות, למשל ירידה שהתחילה לפני המבצע, או שהיא נמשכת ברציפות ממלחמות קודמות, כמו שציינו קודם, כמו למשל עסק שהתחיל בירידה כבר מחרבות ברזל, והיא נמשכת עד לשאגת הארי, או עסק שיש גורמים אחרים שגרמו לירידה, אם הוא צמצם פעילות, הפסיק לעבוד איתו לקוח משמעותי, סגר סניף, כל הדברים האלה. תנודתיות משמעותית במחזורי העסק. אם יש תנודתיות משמעותית במחזורים של העסק, בסוף הנוסחה בעצם דוקרת חודש ספציפי מתוך שנה שלמה, שהוא חודש שמקביל למבצע. ואם זה עסק שהוא מאוד תנודתי, וההתנהלות הרגילה שלו היא כזאת, שחודש אחד הוא מאוד גבוה, חודש אחד הוא מאוד נמוך, אז יכול להיות שבמקרה החודש הזה שנדקר, זה חודש ספציפית שהיה מאוד גבוה, אבל זה לא מייצג באמת את הנזק שנגרם לו מהמלחמה, ובסוף אנחנו מזכירה שוב את מבחן האלמלא, מה העסק הזה היה צריך לצפות לו, אלמלא הייתה המלחמה. או עסקאות חריגות וחד פעמיות בתקופת הבסיס, שבעצם מעוותות את החישוב, איזושהי עסקה שהיא לא אופיינית להתנהלות הרגילה של העסק, או שבמקרה באותו חודש הייתה עסקה שעבדו עליה במשך שנה או שנים, ובמקרה כל ההכנסה הייתה באותו חודש, אז גם במקרים כאלה אנחנו מבקשים אסמכתאות כדי להבין מה באמת הנזק שנגרם, ובמקרים כאלה אנחנו מבצעים חישובים חילופיים כדי להסיר את העיוות שנוצר. אנחנו פרסמנו הנחיה בנושא הזה בדצמבר 2025, היא מופיעה באתר של רשות המיסים, שיש שם בדיוק את כל הדוגמאות, ואיזה חישובים חלופיים אנחנו מבצעים במצבים האלה, אפשר לראות את זה שם. יעל, אפשר גם לראות את זה אבל בסימולטור בהכנסות הוניות, לא את העסקאות החד פעמיות האלו.
זה בעצם גם מכניס את זה בתוך לא השקלול. דיברתי בהכרח על עסקה הונית. עסקה הונית זה משהו שאנחנו מנטרלים אותו. הכנסות בסימולטור במסלול הירוק, יש שם הכנסות הוניות, קרי עסקאות חד פעמיות. זה מה שיש שם הכוונה היא לא לעסקאות הוניות, הכוונה היא לעסקאות שהן לא כחלק מהפעילות הרגילה, כן, ושהן כן. משמשות ומעוותות. עסקאות הוניות זה עסקה הונית. לא, פשוט קוראים לזה הכנסות הוניות בסימולטור במסלול. בסימולטור קוראים לזה הכנסות הוניות, המטרה היא להכנסות הוניות, כי במע"מ אתה מדווח על ההכנסות הפירותיות מעסק ומכירת מכונות באותו מקום. יעל מדברת על הכנסה חד פעמית, סתם לדוגמה, אני מוכר בגדים בחנות בקניון, ועשיתי על הדרך עסקה חד פעמית, קניתי מכולה בסין ומכרתי אותה ליעל, אפילו בנמל, של בגדים. זה עדיין לא מחירה הונית, זה מחירה פירותית רגילה, אבל היא עסקה חד פעמית שלא ציפיתי לקבל אותה בתקופת הזכאות, ואותה צריך לנטרל. אז לא לבלבל בין עסקאות הוניות לעסקאות חד פעמיות, שהן עסקאות רגילות של מחירה, אבל הן לא אמורות להתקיים בחודש הבא. ההבדל הוא גם שעסקאות הוניות צריך לנטרל, לא צריך לחכות שאנחנו נעלה על זה וננטרל. זה משהו שצריך לנטרל אותו כבר בהגשת התביעה מתוקף החוק. זה גם מופיע בהצהרות שבתהליך הטכני של הגשת התביעה, אז יש הצהרות שחותמים עליהם, אז זה אחד הדברים. אותו דבר גם עם חשבוניות עצמיות. דברים שצריך לנטרל אותם לא קשור לסוגיית הקשר הסיבתי. אז עכשיו אנחנו ככה דגמנו כמה שאלות שחזרו על עצמם והיו מרכזיות במסגרת השאלות שקיבלנו, אז אנחנו נתייחס אליהן. אז שאלה שעלתה, האם עסק מנהריה יכול לערוך השוואה לשנת 2023 במקום לשנת 2025? מחזור העסק ירדו מאז חרבות ברזל, האם ניתן לתבוע לפי תקופות בסיס אחרות? אז התחלנו בכוונה בזה, כי זה גם היה שאלה מרכזית, וגם התייחסתי לזה בדיוק בשקפים הקודמים. אנחנו מבחינים פה בין המסלולים הירוקים למסלולים האדומים. אז אמרנו, במסלולים הירוקים זה חליפה, וזאת נוסחה שאי אפשר להתאים אותה לכל עוסק. רק עסקים שהיו מפונים, שבעצם הם חזרו רק במרץ 25, שזה ממש תקופת הבסיס לפי החוק, או מתקני אירוח שערכו מפונים, אבל מכוח הסכם עם המדינה, רק העסקים האלה יכולים לתבוע תקופת בסיס מקבילה ב-2023. עוד פעם אני מזכירה, תנאי הקשר הסיבתי למלחמת שהגת הארי, מבחן נעיל מלא. אנחנו לא מדברים פה על עוד תקופת פיצול לחרבות ברזל, ולכן עסקים שגוררים ירידת מחזורים מחרבות ברזל, זה לא המקום לתת לזה מענה, ולכן הם לא יוכלו ללכת ל-23. תקופת הבסיס תישאר 2025. כשאנחנו מדברים על עסקים שזכאים למסלול האדום, אז בעצם העסקים האלה יכולים להגיש תביעה במסלול האדום. כל מה שאנחנו מדברים על חליפה אחידה לא רלוונטי במסלול האדום. זאת המטרה של המסלול האדום, שכל עסק יכול לתבוע בצורה פרטנית לפי הנסיבות שלו. אבל עדיין אני מזכירה שגם במסגרת המסלול האדום, אנחנו מחפשים פה מה הנזק שנגרם משאגת הארי. אז אני מזכירה בדוגמה שנתתי קודם, עסק שלא היה יכול לצפות למחזור של 1,000,000 שקל שהיה לו ב-2023, גם במסלול האדום הוא לא יוכל לתבוע את זה, הוא כן יוכל להתאים לנסיבות שלו, כמו למשל בדוגמה שנתתי קודם, אז הוא כן יוכל לתבוע את 500,000 שקל, אבל לא לפי בסיס שהוא לא יוכל לצפות לו. מה דינו של עסק בתחום התיירות שיש לו תחום פעילות נוסף? חלק התיירות היה מושבת לחלוטין בכל שהגת הארי, והתחום הנוסף פעל כסדרו. והאם נדרש לבצע תיקון ברישום או בנהלת חשבונות כדי להגיש את התביעה? אנחנו באמת נתקלים לפעמים במצבים כאלה שיש עסק שיש לו שני תחומים, זה לא חייב להיות בהכרח תיירות, תחום אחד נפגע מהמלחמה ותחום אחד לא נפגע מהמלחמה. אז כאן יש באמת את המענה במסלול האדום, לעומת המסלולים הירוקים. במסלול האדום העסק יכול להגיש תביעה, באמת רק לגבי תחום הפעילות שלו שנפגע. במסלולים הירוקים לא ניתן לעשות את זה, אין פיצולים בתוך התביעות, צריך להגיש על כלל הפעילות שלו שמדווחת למע"מ. כיצד מגישים תביעה לעסק שעבר מהורים לבת בזמן המלחמה? זאת אומרת, היה שינוי בהרכב הבעלות בעסק של בעלי המניות. אז בעצם השאלה הזאת היא מכוונת לסוגיה של עסק ממשיך ועסק חדש. מתי אנחנו מסתכלים על עסק ואומרים זה עסק ממשיך שאנחנו יכולים לבחון אותו ברצף אחד עם העסק הקודם, זאת אומרת לקחת את תקופת הזכאות שלו מהעסק החדש, מהעסק הממשיך ולחבר אותה עם מה שהיה לפני זה עם העסק הקודם, או מתי אנחנו נמצאים בסיטואציה שמדובר פה בעסק חדש שאנחנו צריכים עכשיו לבחון אותו במנותק מהפעילות של החברה הקודמת.
אז אנחנו לא יכולים לתת כאן עכשיו תשובה אחידה, זה תלוי מאוד בנסיבות המקרה. בגדול אפשר להגיד שאנחנו מדברים, האם מדובר פה באותה פעילות, אותם לקוחות, האם העסק ממוקם באותו מקום או שהוא שינה מיקום, האם זה בדיוק אותו עיסוק, או שינו את העיסוק או הוסיפו עיסוקים נוספים, האם זה באותו היקף או שהוא גדל בצורה משמעותית. האם השתנה הרכב הבעלים? פה למשל בשאלה הזאת, אז בעצם אומרים פה שהעסק, כנראה, בעלי המניות היו ההורים, וזה השתנה לבת. אז אנחנו נבחן האם חוץ מהדבר הזה הכל נשאר אותו דבר. אפשר כבר להגיד שעצם השינוי, ההרכב של בעלי המניות, זה כן שינוי משמעותי, שהוא לפעמים בפני עצמו יכול להצדיק שאנחנו נראה בזה כעסק חדש ולא כעסק ממשיך, אבל אנחנו לא נקבע פה מסמרות, וזה באמת תלוי בנסיבות. בסוף אנחנו רוצים לראות לפעמים גם שינוי של הנהלה של עסק, של בעלים של עסק, יכול לעשות את כל ההבדל בעסק, ולפעמים לא, זה תלוי בסיטואציה, אבל אלה בגדול האינדיקציות שאנחנו בוחנים במצבים כאלה. מה לגבי עסק שעובד בשוטף פלוס 90, ורואים את הפגיעה של מרץ-אפריל רק בחודש יולי 2026? זאת אומרת, עסק כזה, מן הסתם הדיווחים שלו במרץ-אפריל 26 יהיו כרגיל, וגם אם הוא לא עבד, אנחנו נראה את זה רק כמה חודשים אחר כך, כי הוא עובד בשוטף פלוס. אז עוד פעם, גם פה אנחנו עושים את ההבחנה בין תביעות במסלול האדום לתביעות במסלול ירוק. עסקים ביישוב ספר יכולים להגיש את התביעה באופן שמותאם לנסיבות הספציפיות שלהם. כמובן, עסקים שהוכרו בשאגת הארי ככאלה שזכאים להגיש תביעה במסלול האדום. הם יכולים לתבוע באופן פרטני, כמובן צריך לצרף את האסמכתאות ולהוכיח את הטענות. במסלולים הירוקים המחוקק נתן איזשהו פתרון, אבל זה פתרון חלקי. יש כמה תנאים שפורטו בחקיקה לגבי מי שזכאי להגיש במסלול מזומן. במסגרת המסלול הזה בעצם תקופת הזכאות הופכת להיות חודשיים קדימה. במקום מרץ-אפריל 26 זה יהיה מאי-יוני 26, ופה בעצם ניתן פתרון של שוטף פלוס 60. מי שעובד ב-90 ומעבר לזה, אין לזה פתרון במסגרת המסלול הירוק, זה בדיוק המסלולים הירוקים, אי אפשר לתת מענה לכל הדברים, ומחוקק נתן פה פתרון שהוא עד שוטף פלוס 60. יש גם פסיקות של ועדות הערר בנושא הזה, שזה המקסימום שהמחוקק קבע, ולא ניתן במסגרת המסלולים הירוקים לקבל משהו מעבר לזה. כיצד מתייחסים לעסק שפועל במספר סניפים או אזורי פעילות? זאת אומרת, יש לנו עסקים שיש להם כמה סניפים, ונמצאים בכמה אזורים שונים. דיברנו קודם על אזורי התגוננות, שבאזורים מסוימים היו הנחיות מחמירות יותר של פיקוד העורף, באזורים אחרים לא היו הנחיות מחמירות, והם היו במצב פעילות רגיל. אז גם פה, אנחנו לאורך כל הדרך, אתם תראו שזה ככה יש הבחנה בין המסלול האדום למסלולים הירוקים. מסלול האדום אמרנו שזה מסלול שבעצם רק ליישובים שהיו שם הנחיות מחמירות, עד כדי הפסקת פעילות. אז אם כל הסניפים נמצאים ביישובי ספר שיוכרו כזכאים למסלול האדום בשאגת הארי, הם יכולים להגיש תביעה רק בגין הסניף שנפגע. אם נניח יש לי סניף במטולה וסניף בקריית שמונה, זה שני סניפים שהם זכאים למסלול אדום, הם יכולים לבחור והם רוצים רק על סניף אחד. עוד פעם, בגלל שזו תביעה שיכולה להיות פרטנית לפי הנסיבות הספציפיות של העסק, יכול לבחור להגיש רק בגין סניף אחד. רק חשוב להדגיש פה, תביעות במסלול אדום, של עסק שיש לו סניפים, הכוונה היא אך ורק לסניפים שנמצאים באזורים שזכאים להגיש תביעה במסלול אדום בשאגת הארי. אי אפשר להכניס סניפים מאזורים אחרים. הנה למשל יש לי עסק במטולה, ויש לי גם עסק ברמת גן, והעסק ברמת גן נמצא בהפסדים, בלי קשר למלחמה, או יכול להיות שזה מאז חרבות ברזל. אני לא אוכל להכניס גם את הסניף ברמת גן. או גם אם זה לא רמת גן, גם אם זה נניח סניף בקרמיאל, או סניף בחיפה, אז זה סניף שלא זכאי למסלול אדום, אני לא אוכל להכניס אותו. אך ורק יישובים שנמצאים באזורים שבשאגת הארי יכולים להגיש. במסלול מחזורים, אז פה בעצם זה אמנם לא מסלול אדום, זה מסלול ירוק, אבל יש פה זה מסלול מיטיב, שכמו שאנחנו אמרנו קודם, הוא מתייחס לאזורים שכן היו שם הגבלות מחמירות יותר של פיקוד העורף. אז בעצם מי שזכאי למסלול הזה, זה רק מי שנמצא באזור המיוחד שנקבע בתקנות הוראת השעה.
עכשיו, אם יש לי כמה סניפים שנמצאים באזור המיוחד, נניח יש לי סניף אחד בכרמיאל, שזה אזור גליל עליון, ובנהריה. אני לא יכולה, אני צריך להגיש על כל הסניפים שנמצאים באזור המיוחד, ואני לא אוכל לבחור להגיש רק על אחד. לבחור להגיש רק על אחד, זה רק במסגרת המסלול האדום. אם אני במסלול מחזורים, אני צריכה להגיש על כל הסניפים שבאזור המיוחד. ואנחנו יורדים עוד drill down אחד למטה למסלול הוצאות מזכות. במסלול הוצאות מזכות הפיצוי הוא ארצי, הזכאות היא ארצית. אז כאן התביעה היא אך ורק על כלל הפעילות. אי אפשר לנטרל סניפים. אם נניח יש לי סניף ברמת גן וסניף בתל אביב, הסניף ברמת גן נפגע והסניף בתל אביב לא נפגע, אי אפשר לעשות נטרולים כאלה. אני צריכה להגיש על כל הסניפים. רק אם יש לי סניפים גם באזור הארצי, ויש לי סעיפים באזורים מטיבים, אני יכולה לפצל את האזורים המטיבים האלה ולתבוע בנפרד. נניח יש לי סניף אחד במטולה, שזכאי למסלול אדום. הנה יש לנו למטה דוגמה. אני עסק בפריסה ארצית, ויש לי סניף ברמת גן, שהוא זכאי רק למתווה הארצי. יש לי סניף במטולה, שהוא זכאי למסלול אדום מלא בכל הענפים, ויש לי סניף בנהריה, או אני אתן פה דוגמה אחרת מנהריה, נניח כרמיאל. כרמיאל זכאי למסלול מחזורים, אבל הוא לא זכאי למסלול אדום. אז אני יכול להגיש תביעה במזכות, ולנטרל את נהריה ומטולה, כי אני רוצה עליהם להגיש באדום, וזאת זכותי. אז אני אוכל על נהריה ומטולה להגיש באדום, או במחזורים אם אני מעדיף, אבל כל שאר הסניפים שיש לי שהם לא שם, אני חייב להגיש כתביעה אחת. אני לא אוכל לנטרל גם למשל את הסניף ברמת גן. רק את האזורים שיש לי עליהם תביעה באזור מועדף. שאלה נוספת שקיבלנו, ברשות העוסק צימר ודירות להשכרה. הוגשה תביעה במסלול אדום והתקבלה דרישה להשלמת מסמכים. בעצם העסק התבקש להמציא חוזה שכירות מהשוכרים. עד שנאספו כל חוזי השכירות, התקבלה החלטה ונדחתה התביעה בשביל אי הגשת המסמכים בזמן. האם ניתן לעשות משהו בנושא? אז קודם כל ניתן לכם ככה באמת המלצה כללית. עדיף שאתם גם בעצם מתבקשים לפנות ולבקש ארכה לפני שחלף המועד. תמנעו מראש את הסיטואציה שדחו לכם את התביעה. אם הקציבו לכם 30 יום לאסוף את המסמכים מהסוחרים, ואתם רואים שזה לוקח זמן, ויש סוחרים שלא חוזרים אליכם, אז תפנו לפני שחלף המועד ותבקשו ארכה, ופשוט חבל, תמנעו את הסיבוך הזה, שאחר כך ייצר לכם זמן נוסף לטיפול בתביעה. זה הדבר הכי פשוט לעשות. לא עשיתם את זה ובכל זאת נדחתה התביעה, יש לכם אפשרות, אם אתם נמצאים במסלול האדום, אתם יכולים להגיש ערר במסגרת המועדים שקבועים בחוק. במסלול האדום זה 30 יום מיום קבלת ההחלטה. תצרפו לערר את מלוא המסמכים שהתבקשתם, תתנו גם את ההסברים מדוע הם לא הוגשו במועד שנקבע, לצרף אסמכתאות, והנושא ייבחן. ביהיו מקרים שאנחנו נמצא שזה מתאים ונסכים להחזיר את זה לשלב התביעה, תלוי בנסיבות של המקרה, אבל באמת אם אתם כבר מגישים ערר, אז תצרפו את מלוא המסמכים, כי אנחנו נתקלים בעררים שמגישים ואומרים, סליחה, נדחתה לנו התביעה אבל לא הספקנו והיינו צריכים עוד זמן, אבל גם לערר לא מצרפים את המסמכים, או שמצרפים חצי מהמסמכים. אז אם כבר אתם עושים את זה ואתם רוצים להביא אותנו לסיטואציה שאנחנו רוצים להסכים ולהחזיר את התיק, אז תעזרו לנו לעזור לכם, כבר בערר תצרפו את הכל, תעשו את העבודה הזאת ותצרפו את הכל. כשאנחנו מדברים על מסלול ירוק, במסלול ירוק יש לנו הרי אפשרות להגשת השגה, אז אתם יכולים פשוט להגיש השגה במסגרת המועדים שקבועים בחוק, ולהשגה לצרף את כל המסמכים. וגם כאן תצרפו את כל המסמכים, ככה תפשטו את התהליך ותעזרו לנו לעזור לכם. מה עושים במקרים בהם קיימת חסימה להגשת תביעה עקב היעדר זכאות אשר אינה מוצדקת? אם זה למשל טעויות ברישום, יש לנו הרבה פעמים שרישום שהיה קיים במע"מ מתקופות קודמות, ענף שגוי או כתובת שגויה, היא למשל עוסק שזכאי למסלול מחזורים והוא רשום במע"מ שהוא בתל אביב, אבל יש לו נניח, או שיש לו סניף, הוא יושב בתל אביב, אבל הסניף שהוא רוצה להגיש בגינות התביעה נמצא באזור מיוחד, וזה פשוט לא מעודכן במע"מ. ברגע שזה לא מעודכן, הוא חסום מהגשת התביעה. במסלול מחזורים הוא רשום כעסק מתל אביב, אז הוא חסום מהגשת התביעה. או למשל עסק שמעודכן בענף יזם מקרקעין. יזם הוא מוחרג מהגשת תביעה, אז הוא יהיה חסום. קודם כל, דבר ראשון צריך לתקן את הרישום. ברגע שתוקן הרישום,
לאחר מועד המלחמה, אז זה לא יעזור מבחינת אפשרות ההגשה האוטומטית, אתם עדיין תהיו חסומים, כי המערכת חוסמת את מי שעשה את השינויים האלה לאחר המלחמה. אנחנו צריכים לבחון שהשינוי הזה הוא באמת אמיתי, ושהוא לא נעשה רק לצורך לייצר זכאות להגיש את התביעה. אז קודם כל אתם צריכים לעשות את התיקונים ברישום, לאחר מכן, דרך האזור האישי, אתם מגישים בקשה לפתיחת זכאות, בצירוף אסמכתאות. אם למשל עסק מתל אביב, בעצם למשל עסק מתל אביב הוא לא יכול לתקן את הרישום במע"מ, הוא רק צריך לפנות ולציין שמדובר בסניף. אז הוא צריך לצרף אסמכתאות, אם זה הסכם שכירות, אם זה חשבון ארנונה, שנוכל לראות שבאמת מדובר בעסק שהוא מהאזור המיוחד, מצרף את האסמכתאות, ולאחר אישור הבקשה הוא נפתחת לו הזכאות והוא יכול להגיש את התביעה. תשימו לב, בדרך כלל בהחלטות לאישור הזכאות גם יש איזה מועד מסוים שפותחים לכם את הזכאות, זה לא נפתח לנצח, אם זה לשבוע, לשבועיים, לחודש. הכי טוב שתגישו ברגע שזה תהיו עם היד על הדופק, ותגישו את התביעה כמה שיותר מהר בסמוך לאחר קבלת ההחלטה שאישרה לכם את פתיחת הזכאות, ותשימו לב לזמנים שפתחו לכם את הזכאות, שאחרת תצטרכו לחזור על כל התהליך שוב. שאלה נוספת, האם עסק שקיבל פיצוי בגין נזק ישיר, אך לא הצליח בסופו של דבר להשתקם, עלול להידרש להשיב את הפיצוי? האם קיים מנגנון חריגים למקרים שבהם סגירת העסק נבע מהשלכות המלחמה? ככלל, המטרה של הפיצוי, מטרת העל היא השבת המצב לקדמותו. המטרה שלנו זה, אנחנו רוצים לשמור על המשכיות עסקית במשק, אנחנו רוצים שעסק שנפגע ייפתח מחדש, אנחנו רוצים שישקמו את הנכסים, אנחנו לא רוצים להשאיר פילים לבנים. המטרה שלנו זה גם חוסן לאומי וחזרה לשגרה. ובעצם למנהל יש סמכות להתנות את הפיצוי בשיקום הנזק, והוא באמת עושה שימוש בסמכות הזאת, ובהחלטות על הפיצוי הוא מתנה את הפיצוי בשיקום הנזק. לפעמים גם משלמים את הפיצוי בהתאם להתקדמות השיקום והצגת חשבוניות. אנחנו מודעים לזה שיש מקרים שעסקים נקלעו למצב שהם לא מעוניינים להיפתח מחדש, ואנחנו מודעים לזה שיש את המצבים האלה. מקרים מיוחדים אנחנו בוחנים לגופם, במקרים המתאימים מה שאנחנו יכולים אנחנו מתחשבים, מתוך באמת התחשבות מה בסוף המטרה, מה מטרת העל של כל הפיצוי הזה. אז לכן מקרים מיוחדים אנחנו ניבחנו לגופם. שאלה שקיבלנו כאן מאחד המייצגים, איך אני כמייצג יכול להתעדכן בשינויים? למשל, התעדכנתי מהלקוחות שהגשת תביעות במסלול אדום הוארכה עד סוף אוגוסט 26. אז אני אומרת פה חד משמעית, כל העדכונים מופיעים באתר רשות המיסים בזמן אמת. אנחנו גם בקשר עם כל הלשכות המקצועיות, והם גם מעודכנים בכל העדכונים, למשל העדכון של הארכת המועד האחרון להגשת תביעה, המסלול האדום, לאוגוסט 26, מופיעה באתר רשות המיסים, יש לשונית של קרן הפיצויים, יש שם עדכונים שוטפים, עדכוני דוברות, זה גם מופיע בזמן אמת, וזה גם נשאר שם. אתם יכולים בכל עת להיכנס, תהיו מעודכנים, תהיו מיד על הדופק, תעקבו אחרי הפרסומים, תיכנסו לאתר, הכל נמצא שם ומפורסם בזמן אמת. מה דין חברה שהגישה תביעה במסלול אדום, מאחר והיא לא ידעה שיפתח מסלול מחזורים? האם היא יכולה לעבור מסלול? והיו כמה שאלות, אז הכנסנו כאן 2, אבל היו הרבה שאלות בסוגיה הזאת. שאלה שחוזרת אצל כמה מלקוחותיי. בתקופות קודמות הוגשו ואושרו תביעות במסלול הירוק, אך רק בשלב מאוחר יותר התברר כי הנזק המצטבר מצדיק הגשת תביעה כוללת במסלול האדום. האם קיימת אפשרות לבטל או לפתוח את ההחלטות הקודמות ולהתחשבן במסגרת התביעה האדומה? האם זה אפשרי רק במקרים חריגים? מה הקריטריונים, המסמכים וההליך לקבלת האישור? אז למי שמכיר, אנחנו פרסמנו הבהרה בנושא הזה בחרבות ברזל, והיא תקפה גם לשאגת הארי. זאת הייתה הבהרה בנושא מעבר מסלול. כל מה שמופיע שם זה גם נמצא עדיין באתר רשות המיסים, רלוונטי גם לשאגת הארי. אפשר לעבור מסלול עד המועד האחרון להגשת השגה. אני מזכירה, המועד האחרון להגשת השגה הוא 60 יום ממועד ההחלטה בתביעה. אנחנו בכל זאת מתחילים, אם נעשה פה איזשהו תהליך וטיפול בתביעה, אנחנו בכל זאת, למרות שהטיפול הסתיים וכבר טופל במסלול הראשוני שאתם הגשתם, אנחנו כן ניתן פה אפשרות לעבור מסלול, אבל אנחנו כן מציבים דדליין שהוא עד המועד האחרון להגשת ההשגה.
במסלול האדום, מאחר ואין השגה, אנחנו נאפשר לעבור מסלול רק במידה ועדיין לא התחיל הטיפול בתביעה במסלול האדום. כמו שדיברנו קודם, הטיפול במסלול האדום הוא מורכב יותר. יש לנו גם תביעות מאוד מורכבות ומאוד שמצריכות זמן טיפול ארוך. אנחנו לא יכולים לאפשר כאן מצב שבמשך שנה ויותר רכז יטפל בתביעה וישקיע את כל המשאבים, ורק בסוף, אם לא יהיו מרוצים מהתוצאה, יבקשו לעבור מסלול. לכן, במסלולים הירוקים אנחנו כן מאפשרים את זה עד שלב ההשגה. במסלול האדום זה יהיה כל עוד לא התחיל הטיפול בתביעה, אז תיקחו את הדברים האלה בחשבון, וגם כאן תהיו מיד על הדופק. אבל כן חשוב לציין במקרה הזה, בדיוק למקרים האלה, שאתם נמצאים בשלב התחלתי של המלחמה, ואתם עדיין לא יודעים מה הנזק המצטבר שיגרם לכם, בדיוק למקרים האלה נפתחה לעוסקים מיישובי הספר, שזכאים להגיש תביעה במסלול האדום, אפשרות להגיש בקשה למקדמה. אתם יכולים להגיש מקדמה, ואז זה מה שנותן חמצן לעסק, מקבלים את הפיצוי באמצעות המסלול האדום. ואז יש לכם יותר זמן לחשוב איזה תביעה אתם רוצים להגיש, ואתם לא חייבים לרוץ ביום הראשון של המלחמה ולהגיש את התביעה במסלול האדום, ואז כבר נוצר לכם הצורך לעבור מסלול. תגישו בקשה למקדמה, ויש לכם קצת זמן לחשוב איזה מסלול אתם רוצים להגיש את התביעה, ואיזה מסלולים נוספים אולי יאושרו במסגרת החקיקה. יעל, סליחה שאני קוטעת, אני פשוט, יש פה גם שאלות וגם לגבי חרבות ברזל. בעצם התשובה שמי שבעצם הגיש במסלול הירוק במסגרת חרבות ברזל לאורך כל התקופת הפינוי, אני מדברת על יישובי ספר, והגישו במסלול הירוק ולא במסלול מקדמה, וחזרו מהפינוי וגילו שיש להם נזקים, בעצם מה שאת אומרת שהם לא יכולים לעבור עכשיו למסלול האדום. קודם כל, לא הגיוני שהם חזרו מהפינוי, ורק אז הם גילו את הנזקים, כי הרי בוא ניקח אלה שהיו מפונים, היה להם 2 תקופות נוספות, מרץ, אפריל ומאי-יוני, שהפינוי הסתיים. אז יכלו לפחות את התקופות האלה שהם זכאים, או להמתין ולא להגיש. אי אפשר לדרוש מאיתנו לטפל בכל 8 או 9 מקטעים, במסלול מחזורים, לעשות עבודה על הדברים האלה, ויכול להיות שהיום לא מרוצים מהתוצאה, לפתוח את התביעות ולהגיד בואו נעשה חישוב מחדש. אחרי זה טוענים שאנחנו לא מספיקים, מצד שני, ואנחנו אין לנו זמנים במסלול האדום, ואנחנו לא מצליחים לסיים את התביעות. אז כאילו זה כזה למשוך את המקל משתי הקצוות, ולצפות שאנחנו נהיה סופרמנים ונצליח לעשות את זה. אין לנו דרך כזאת. אבל אמיר, שנייה, אבל במאי-יוני היה מחזורים בלבד. לא היה מסלול אדום. כן, אבל בואי נגיד, את ינואר-פברואר, מתי הגשת במחזורים? את ינואר-פברואר? ב-15 למרץ כבר חזרת למקום שלך, המלחמה הסתיימה ב-27 לנובמבר 24, היה כבר אפשר לחזור, לראות את הבעיות שיש בעסק, זה לא היה הפתעה לאף אחד, הוא לא הגיע פתאום out of the blue רק בחודש אפריל 25 וראה את הנזקים. זה נזקים שהיו ידועים, כבר עלית על העסק שלך, ראית מה קורה, המלחמה הסתיימה, הייתה הפסקת אש, דווקא אז הייתה כן הפסקת אש, פחות לאחרונה חזר המצב, אבל אז כן הייתה הפסקת אש, אנשים יכלו ללכת, לראות את העסק, לראות אם יש להם נזקים נוספים, ולשמור את התביעות האחרונות בשביל המסלול האדום. לא עשו את זה, אי אפשר לצפות מאיתנו היום, במיוחד שפתחנו מקדמות לכל אחת מהתקופות. זה הנושא שרציתי להוסיף, אני מזכירה שהיה כאן אפשרות להגשת מקדמות, כל חודשיים, לכל מקטע דו-חודשי, מ-10 לאוקטובר 23, הייתה לעסקים האלה אפשרות להגיש בקשה למקדמה, לקבל פיצוי שבעצם ליווה אותם לכל התקופה הזאת עד סוף הפינוי. אני גם מזכיר, אנחנו ערכנו יותר מ-30 כנסים, הגענו לצפון, נתנו עדיפות לכל העסקים המפונים שנמצאים באזורים האלה, וזירזנו את הטיפול, שחררנו את המקדמות לאורך כל המלחמה, ולכן זה בדיוק החמצן, המטרה שהייתה לתת את החמצן הזה, שלא צריך לרוץ ולהגיש תביעה במסלול האדום. אנחנו בגלל זה גם באופן מאוד חריג, החוק שלנו קובע לכאורה, לא לכאורה, החוק שלנו קובע שהמועד להגשת תביעה הוא 3 חודשים מהמלחמה. זאת אומרת, לכאורה הם היו צריכים להגיש את התביעה. אנחנו כל הזמן פרסמנו שאנחנו נדחה את התאריך הזה כדי לתת לעסקים אפשרות לבחון למה הנזק המצטבר שלהם ולהגיש את התביעה. ואנחנו כל הזמן מעריכים את התקופה הזאת, נכון לעכשיו היא כבר חשוב, ל-30 לאוגוסט 26. לא הייתה שום סיבה לרוץ ולהגיש תביעה, הייתה אפשרות להפעיל שיקול דעת ולהחליט האם ממשיכים עם המקדמות או שהולכים על המסלולים הירוקים. חשוב לי להגיד שגם הנושא של המקדמות הוא היה אפילו מטיב מהמסלול מחזורים, אני אסביר. אם רצינו לפצות על ינואר-פברואר 2024, אז במסלול מחזורים רגיל, רק ב-15 למרץ דיווחת על המחזור, ורק אז יכלת להגיש את התביעה.
מסלול המקדמות נפתח בדרך כלל עד 10, אם זה היה ינואר-פברואר, ב10 לפברואר הוא נפתח. עוד לפני שהיה דיווח, חודש לפני נתנו לך לקבל תזרים מזומנים, עד 70% מהנזק, יכלת להגדיר מה גובה הירידת מחזורים שיש לך, ולקבל את זה באמצע הדו-חודשי. זאת אומרת, עוד הרבה לפני שדיווחת את המחזור החודשי של החודש השני בדו-חודשי. היה לזה כל כך הרבה יתרונות, שאני פחות מצליח לקבל את זה שאנשים הלכו למסלול מחזורים וחיכו כל כך הרבה, והיום הם רוצים לשנות למסלול אדום. בסוף אנחנו רוצים, וגם אתם כל פעם לוחצים עלינו, בואו תסיימו את התיקים ותתקדמו קדימה. אבל אם אנחנו נפתח לכל אחד את האפשרות היום על משהו שהוא לא מרוצה להגיש אדום, אז תחשבי, זה עוד אלפי תביעות אדומות, תיקים תקועים, התיקים הישנים, וזה כדור שלג שלא נגמר. אני בהקשר הזה רגע קופצת שאלה אחת קדימה. אני בהקשר הזה קופצת שאלה אחת קבוע, כי זה בדיוק מתקשר למה שעכשיו אמיר אמר. שאלה שנשאלנו, אני מיישוב ספר שפונה וגיליתי שפספסתי מועדי הגשה בחרבות ברזל במסלולים הירוקים, האם ניתן להגיש במסגרת התביעה הסופית במסלול האדום? אז פה זה מצב שונה, כי מה שאת שאלת זה בעצם מתייחס לסיטואציה שהגישו לנו תביעה, טיפלנו בתביעה, התקבל תשלום ועכשיו רוצים, אז זה אנחנו לא נאפשר, אבל אם יש מישהו שהוא מיישוב ספר ובסוף הדרך הוא זכאי להגשת התביעה במסלול האדום, והוא לא ניצל עד עכשיו את הזכות הזאת, והוא פספס מועדים במסלולים הירוקים, אז כן, במסגרת התביעה הסופית שלו במסלול האדום, הוא יוכל לבקש לפי המתווה של המסלול הירוק, הוא רוצה לפי מסלול מחזורים, אז בתוך המסלול האדום הוא יוכל לבקש פיצוי שמבוסס על המתווה של מחזורים, אז לעסקים כאלה כן יינתן מענה. ועכשיו סליחה, אני רק חוזרת לטובת גם המייצגים וגם בעלי העסקים שנמצאים פה, באתר רשות המיסים, באזור האישי, יש אפשרות, יש טבלת תשלומים לעוסק, אפשר להסתכל ולבדוק את התקופות במהלך חרבות ברזל ושאגת הארי, לראות האם יש תקופה שבו אני זכאי לקבלת פיצוי, ובעצם לבקש מרשות המיסים לפתוח את התקופה המדוברת, ולבקש פיצויים במסלול או מסלול מחזורים או מסלול אדום. תודה. אז אני חוזרת עכשיו שאלה אחת אחורה. התקבל מכתב החלטה בתביעה, בטעות לא הוגשה השגה, הנתונים במכתב ההחלטה לא נכונים, ועברו 60 ימים להגשת ההשגה. האם ניתן לעשות משהו? אז כל הנושא של האיחורים, קודם כל אנחנו פרסמנו הבהרה בנושא הזה במלחמת חרבות ברזל, היא גם כן נמצאת באתר רשות המיסים, והיא רלוונטית גם לעם תל אביב וגם לשאגת הארי. כל מי שיפנה אלינו לבקש אורכה לפני שחלף המועד, אנחנו נאשר את האורכה, לא צריך אפילו נימוקים ולא צריך אסמכתאות, רק צריך לפנות אלינו לפני שחלף המועד. אחרי שחלף המועד, אנחנו מאשרים אורכות רק במקרים שבהם יוצגו טעמים מיוחדים, זאת אומרת, לא מדובר פה בעומס, לא מדובר פה בטעות, חוסר תשומת לב של המייצג, עומס אצל המייצג, צריך פה באמת טעמים מיוחדים, כגון מחלה בתקופה הרלוונטית, שמצדיקים גם למה בעצם לא התבקשה האורכה בטרם חלף המועד. בנושא הזה יש גם הרבה פסיקה, גם בבתי המשפט, בנושאים האלה, גם בתחום הזה שאנחנו מתעסקים בו, שזה תחום של פיצויים, גם כאן צריך להקפיד על המועדים. אני מזכירה גם מחרבות ברזל, להבדיל מהקורונה, מחרבות הברזל ועם תל אביב ושאגת הארי, המחוקק הכניס מה שנקרא הוראת התיישנות לתוך החקיקה. יש לנו 8 חודשים לתת החלטה בתביעה ובהשגה, זה לא רלוונטי למסלול האדום, זה רלוונטי למסלולים הירוקים. אם אנחנו לא נותנים החלטה, מספיק שיש יום אחד איחור, למעט מקרים של דרישות מסמכים שמעריכות את המועד הזה, אבל אם אנחנו לא נותנים החלטה במועד שנקבע, אפילו ביום אחד של איחור, התביעה או השגה מתקבלות. ותמונת המראה של הדבר הזה, שאנחנו גם מהצד השני מקפידים על המועדים, אנחנו בסוף, כן, אנחנו רוצים לעמוד בהיקף התביעות הזה, כל תביעה שאנחנו דנים בה, למרות שחלף המועד, זה בסוף בא על חשבון טיפול בתביעות, עוד ועוד תביעות שמתיישנות, ובסוף המטרה שלנו, שכולכם מעוניינים במטרה הזאת, זה לשמור על הקופה הציבורית, ולא לשחרר בסוף תביעות שאנחנו לא מגיעים אליהם, כי אנחנו מתעסקים בתביעות שהתיישנו והגיעו בשלבים מאוחרים יותר. אז אנחנו כן מחויבים לשמור פה על המועדים,
והנושא הזה הוא נושא אקוטי. אתם צריכים להיות ערניים, ואם יש לכם מייצגים, אז גם לעקוב אחרי המייצגים. בסוף, כשמגישים את התביעה, מכניסים כתובת לקבלת ההחלטות, וצריך להיות ערניים. כל מיני מקרים שהתחלפו עובדים, עזבו, הגיע לדואר זבל המייצגים, ואתם צריכים להיות עם היד על הדופק, ולעקוב אחרי מועדי קבלת ההחלטה. קיבלתם החלטה, כתוב לכם שם, שיש לכם 60 יום להגיש השגה או ערר, או במקרים מסוימים זה 30 יום להגיש ערר, צריך לראות לפי, זה תמיד רשום בתוך בכתב ההחלטה, להיות ערניים למועדים ופשוט לחסוך, לא להגיע לסיטואציה הזאת. גם אנחנו לא נהנים לדחות תביעות על התיישנות, אבל זה משהו שאנחנו מחויבים וצריך פשוט להיות ערניים אליו. עסק חדש עם השקעות גבוהות, מע"מ שלילי או הוצאות הקמה משמעותיות, כיצד זה נבחן בפיצויים? אז ככלל עסק, כשיש לנו מצב של עסק שלא דיווח בכלל על הכנסות לפני המלחמה, אז בסיטואציה הזאת הוא לא יהיה זכאי לפיצוי, כי בעצם לא תתקבל ירידת מחזורים בהפעלת הנוסחה, אין לו בעצם הכנסות מדווחות בתקופת הבסיס. במידה ודווחו הכנסות, אז בעצם אנחנו מחשבים פה מחזור בסיס חלופי, בהתאם למועד תחילת הפעילות של העסק. מה זה מועד תחילת הפעילות של העסק? זה יכול להשתנות לפי נסיבות העניין, יש גם פסיקות של הוועדות בנושא הזה. לפעמים זה יכול להיות המועד לא תמיד זה המועד שהעסק נפתח פיזית, לפעמים זה המועד שהוא התחיל לפעול, לפעמים זה כן תואם את המועד שהוא נפתח במע"מ, תלוי מאוד בנסיבות. אם אנחנו רואים שעסק נפתח אבל הוא לא באמת התחיל את הפעילות שלו, כמו למשל מסעדה שפתחה ורק הייתה בשיפוצים כמה חודשים ובעצם התחילה למכור, נפתחה ללקוחות רק לאחר כמה חודשים, ניקח את זה בחשבון, תלוי בנסיבות. במסגרת המסלול האדום, ניתן לבחון זכאות מסוימת, אבל זה בעיקר יהיה הוצאות שירדו לטמיון. צריך להבין שיש לנו עסק חדש שמעולם לא פעל ולא הכניס שום הכנסה. הרבה פעמים אנחנו נתקלים בזה למשל בחברות סטארט-אפ, שיש להם איזשהו רעיון והם פתחו חברה, עוד לא גייסו משקיעים, אין עדיין שום התחלה של מחירה של מוצר, בהתחלה של פיתוח של מוצר. מאוד מאוד קשה פה, גם במסלול האדום יש גבול כמה התביעה יכולה להיות ארטילאית, נזק שבעצם עוד לא תפס מקום במציאות, וזה הכל על בסיס ספקולציות. גם במסלול האדום מאוד קשה לבסס כאן פיצוי, וכמו שאמרתי קודם, יש לנו לפעמים מצבים שמראים לנו איזשהו הסכם, שבתקופה שהייתה לפני המלחמה הוא אפילו עוד לא מומש, תקופה לא מבוטלת, אז אי אפשר להגיש לנו תביעה שעכשיו אם לא הייתה מלחמה הוא היה ממומש ובמקסימום. אז גם במסגרת המסלול האדום זה מאוד קשה להוכחה, בעיקר תהיה פה אפשרות לפצות על הוצאות שיוכיחו לנו שירדו לטמיון, אבל הכל באמת כפוף להוכחה והוכחה פרטנית. האם יהיה שיפור בזמני המענה לבקשות זכאות, בקשות לפתיחת מסלול ופניות דרך האזור האישי לא נהנות מעל לחודש? האם ניתן להגיע למס הכנסה לקבלת סיוע? לגבי השאלה על השיפור, אז כן, בשבוע האחרון אנחנו עובדים על שדרוג למערכת שאמור לקצר, כבר שודרגה המערכת, אמור לקצר את הזמנים. להגיע למס הכנסה לקבלת סיוע אין לנו אפשרות כזאת, זה גם לא הגורם שמטפל בדברים האלה, אבל כן יש שדרוג שהוכנס כבר לתוקף. שדרוג המערכת זה מתייחס לפניות באזור האישי, נכון? לא, יש כאן, דיברו על פתיחת זכאות, שסתם דוגמה, אני רשום בסניף שלי בתל אביב, ואני נמצא בקריית שמונה, אני לא יכול להגיש את התביעה, כי אנחנו חסמנו את זה לפי האזורים מי שזכאי, ובאמת הייתה לנו בעיה ועיכובים בתוך המערכת, שדרגנו אותה כדי שזה יעבוד יותר מהר. אני מקווה שנצליח ליישר קו בזמן הקרוב, ולהיות ממש די אונליין על זה. כמה פניות שקיבלנו בשאלות מה לעשות שהמערכת לא נותנת להעלות מספר קבצים, מתבקשת המצאת מסמכים ולא ניתן להעלות את כל הקבצים, פנייה דרך ה-CRM, לפנות דרך ה-CRM, להגיד אני לא מצליח להעלות את כל הקבצים, לרף את הקבצים, וזה ייפטר בדרך הזאת. אלה השאלות העיקריות שקיבלנו. אפשר לפתוח לשאלות, יש לנו עוד זמן. אולי נענה קודם כל על השאלות שנמצאות... בדיוק, יש שאלות בצ'אט. מה לגבי עסקים, אז בואו נתחיל במיכל אבני, מה לגבי עסקים חדשים? מה השאלה לגבי עסקים חדשים? כנראה ששאלו על חישוב הפיצוי. בדרך כלל זה מהחודש העוקב ליום פתיחת העסק, אם זה במסלול האדום אתה יכול גם לנטרל חודשים ראשונים של הרצה, ואם זה במחזורים, הכל רשום בתוך ההוראת ביצוע ובחקיקה, איך עושים את החישוב. כל עסק זה תלוי מתי הוא נפתח,
ותלוי איזה עסק זה, אם זה עסק שהיה מפונה או לא מפונה, אז קשה לי לענות כאן כרגע על... כן. אבל יש תשובה מסודרת ויש פתרון לכל עסק חדש, ממש עד לפני המלחמה. אני אגיד שניתן לקרוא בהוראות ביצוע למלחמת חרבות ברזל, למלחמת שלהגת הארי. במלחמת שלהגת הארי העוסקים שבעצם פונו נקראים עוסקים מיוחדים, עסק מיוחד, ובעלי עסקים, יש לנו באתר הבית לעסקים, אנחנו מנגישים את המידע הזה לבעלי עסקים, וגם כמובן מייצגים יכולים לקרוא את המצגות שלנו, ואנחנו מסבירים כל המצגות שלנו עברו בדיקה של רשות המיסים, וזה בשיתוף פעולה איתה, בסדר? הגשנו מסלול הוצאות מזכות, אני מניחה, האם ניתן לשנות? מישהו גם רשם שיש באג, אז קודם כל אם המערכת מבקשת מכם את חודש חמישי-שישי 23, ככל הנראה הייתם עסק מפונה, או שהייתם בית מלון מצד שני, שירח מפונים בשנת 2020 עד 2025, וזאת הייתה הדרישה של איגוד בתי המלון בכנסת, שזה יהיה 2023. ואם אתם חושבים שזה לא מתאים, יהיה 2023, כן, ולא 2025. אם אתם חושבים שזה אחרת, ואתם רוצים משהו אחר, ואתם עסק שזכאי למסלול אדום, אז תגישו את זה בתוך התביעה המסלול האדום. במסלולים הירוקים, שזה חליפה, אנחנו לא יודעים לשנות לכל עסק לפי מה שהוא רוצה. את זה אנחנו יודעים לעשות רק במסלול האדום, וזה הכללים שנקבעו בחקיקה. בסדר? הגשנו מסלול הוצאות מזכות, האם ניתן לשנות למסלול אדום או מחזורים? אני כנראה מתארת לעצמי שזה מתייחס לשלהגת הארי. זה בדיוק מה שיעל אמרה, שזה בדיוק בהנחיה שפרסמנו, כל עוד זה בשלב שהוא, קודם כל הוא זכאי לאדום, זה אחד. דבר שני, שזה צריך להיות בשלב שיש לו עדיין זכות להגיש השגה. בסדר? אם זה עדיין ב-60 יום שהוא יכול להגיש השגה, אז הוא יכול לבקש בהשגה לשנות מסלול. איך אפשר לקיים את מבחן האלמלא בעסק חדש שנפתח רק באוגוסט 25? גם עסק שנפתח באוגוסט 25, אז יש לו מחזורים ספטמבר, אוקטובר, נובמבר, ינואר, פברואר, אז אנחנו יודעים בגדול מה הוא היה אמור לצפות במרץ אפריל. כמובן אם זה עסק עונתי, אז תמיד, סתם אני אתן דוגמה. אם אני צימר שנפתח באוגוסט, אני כנראה לא פתחתי את הצימר באוגוסט, אני ידוע התפלגות של הכנסות בצימרים באותו יישוב. מה זה אומר? כמה שווה החודשים הראשונים מסך המחזור באחוזים, ואז אני יכול לבנות, אם אני המייצג, אני אבנה את אותו דבר על חודשים אוגוסט עד פברואר, ואני אבנה בעצם תחזית שנתית לאותו מחזור, לפי צפי ההכנסות שאמורות להיות כל חודש בעסק עונתי. אם זה לא עסק עונתי, זה מספיק זמן לבדוק מאוגוסט 2025 עד מרץ, מה היית מצפה לקבל במרץ-אפריל 2026. טוב, על עסק חדש ענינו, אירה, על עסק שנפתח באמצע 24. כל נושא מילואימניקים, אני מתייחסת לעוסקים מילואימניקים, ויש פה גם שאלה על... אני רואה את השאלה על המילואימניקים, אני אגיד כן. כזה, באמת צריך לזכור שקודם כל אם זה עצמאי, עסק של עצמאים, או אם זה שותפות לדוגמה במקרה הזה, אני אגיד את זה פשוט, המדינה נותנת פיצוי כפול לאותם בעלי עסקים, ואנחנו לא התנגדנו. תזכרו שכל עסק, נתחיל לא עם עסק חדש, של עצמאי, לא חברה, שבעצם איך הוא מקבל את הביטוח לאומי, איך הוא מקבל ביטוח לאומי על ימי המילואים, לפי ההכנסה החייבת שלו בשנה הקודמת, מחולק ומוכפל בימים. זאת אומרת, אממה זה כאילו בתקופת הזכאות, שהיית במילואים, אם זו תקופת זכאות במס רכוש, קיבלת פיצוי, והיינו אפילו צריכים להקטין את זה מאותו פיצוי. בסופו של דבר גם הוחלט שמצד אחד תקבל את זה, ומצד שני קרן הסיוע בעזרה שלנו עובדים על פיצויים של אותם מילואימניקים. אז אותם מילואימניקים מקבלים פעמיים. זה אחד. נכון שלחבר חברות זה קצת שונה. אז גם קרן הסיוע נותנת להם וגם ביטוח לאומי מפצה אותם. והדבר השני, בוא נראה... מה עושים במקרה של אנשי מילואים שחוו ירידה מתמשכת מאוקטובר 23 ועד היום? אם הם היו במילואים כל כך הרבה, הם היו זכאים מקרן הסיוע מינואר 2024 ועד היום לקבל פיצויים. זאת אומרת, המדינה יכלה לפצות אותם כל חודש ולהשאיר אותם באותו מצב. היה להם אפשרות להגיש לקרן הסיוע, תביעה לפיצויים, ושם זה אפילו מסלול מטיב, וקרן הסיוע בחרה את מסלול המחזורים עם צמיחה, שהוא לא קיים במסלול מחזורים רגיל, ונתנה פיצוי לדבר הזה. קרן הסיוע טיפלה כבר ב-60,000 תביעות ושילמה מיליארד שקל.
אפשר להגיש את התביעה אליהם. ניתנו פתרונות על ידי המדינה בנושא הזה. לא ניתן להגיש במסלול אדום ואין מענה טלפוני או מענה לפניות מהאזור האישי. אני אגיד שבעיקר באזור הגליל העליון מענה טלפוני זה נושא... בואו, אני אשאל שאלה. אם זאת השאלה, אני לא מצליח להגיש במסלול אדום ואני רוצה מענה טלפוני, אז תפנה אלינו ב-CRM. אנחנו חושבים שהפתרונות שלנו ולעקוב אחרי התשובות זה הרבה יותר נכון ב-CRM, וככה זה כרגע עובד. ואני לא רואה למה אי אפשר להגיש. מי שלא הצליח להגיש מסלול אדום, כי יש לנו כבר עשרות תביעות שהוגשו של מסלול אדום מהיישובים הזכאים, הוא יכול להיות שכנראה אתה לא ביישוב זכאי, בגלל זה אתה לא נכנס תוך המערכת, אבל מישהו יישוב זכאי יכול להיכנס למערכת ולהגיש תביעות. אנחנו רואים תביעות מוגשות כל יום. במידה ולא מצליחים ויש איזושהי תקלה, תצלם צילום מסך, תעלה את זה ב-CRM, ויבדקו לך ויענו לך בתשובה מסודרת, כמו שצריך. צריך לזכור, תעשה בדיקה לפני איפה העסק הזה רשום. יכול להיות שזה עסק עם סניפים, ויש לו סניף באזור שזכאי לאדום, והסניף השני בתל אביב, ובמע"מ הוא רשום בתל אביב. תסתכלו שכל מיני דברים שלא עניינו אף פעם את המייצגים בעבר, וגם אתכם כבעלי העסקים, העסק שלי בקריית שמונה, אבל אני רשום סתם אני אומר, בראש פינה, או בכל מיני מקומות אחרים, כי פעם היה לי סניף שם, ולא שיניתי את זה כי זה לא עניין אותי, או שפעם הייתי חקלאי, והיום אני מפעיל צימרים, וענף העיסוק נשאר חקלאות. כל הדברים שלא עניינו בעבר, היום הם מאוד מגבילים אותנו, בגלל שיש לנו מעל 1,000,000 תביעות שקיבלנו עד היום. אם אנחנו לא ניצור מערכת שיודעת לטייב את זה במהירות, ולהגיד מי זכאי ומי לא זכאי, אחרת כולם היו נכנסים למערכת, ואז בכלל לא היינו מצליחים לסיים את התיקים. אז תעשו את כל הבדיקות האלה לפני. קישור לסימולטור, ארז, אפשר גם הבית לעסקים וגם באתר רשות המיסים, יש במסלול מחזורים, נכון אמיר? במסלול הוצאות מזכות אין סימולטור, במסלול מחזורים יש... אני יכול להמליץ אפילו במסלול הוצאות מזכות. תיכנס, אפשר אפילו להיכנס, כאילו להגיש תביעה, לא להגיש את התביעה ולא לעבור, להגיע לדף של הסימולטור, ותכניסו איזה נתונים שאתם רוצים, והמערכת תעשה את זה. כן, וגם יש לנו... אתם כל הזמן מדברים רק עסקים של בתי מלון, צימרים, אבל יש הרבה שאלות שנשאלו פה, למשל, איך מבצעים שינוי ממסלול למסלול. אם בן אדם חסום במסלול אחד, איך הוא מבצע שינוי? סליחה, אנחנו לא מדברים רק על צימרים ובתי מלון, אנחנו מדברים על כלל העסקים, זה נוגע לכולם. וגם על שאלה הזאת לנו, על מעבר ממסלול למסלול. לא. לא ענו. לא היה התייחסות לשינוי ממסלול. את יכולה להסתכל על כל ההקלטה. כן, אני יושב כבר שעה שלמה פה. בוא תסביר מה השאלה ואני אענה לך על השאלה. השאלה היא אם בן אדם שהוא חקלאי, גם חקלאי חדש, כן, אין לו עובדים, ואני כן ביישוב שמזכה, אבל אני לא יכול... יישוב מזכה למה? למה? אני כן יכול להגיש את הבקשה. על מה? איזה יישוב? מזכה למה? למסלול אדום, למחזורים, להוצאות מזכות? רק שנבין. לא בחקלאות, לא במחזורים. שנייה, חקלאות, אבל הוא נמצא ביישובי קו העימות, אני רק מנסה להבין איזה יישוב, רק שנדע. אני שייך למועצה מטה אשר, מושב נתיב השיירה. מה זה מטה אשר? חייב לדעת היישוב. מושב נתיב השיירה. נתיב השיירה זה לא היישוב שזכאי לכל שייך לקו העימות? אני לא בקו העימות, אבל בתוך הרשימה שמופיע שם אני כן מופיע, היישוב כן מופיע. אני הסברתי קודם שההחלטה למי אנחנו פותחים את המסלול האדום, אנחנו מבססים אותה על תנאי הפסקת הפעילות, ובשביל לבחון את זה אנחנו בוחנים לפי אזורי התגוננות של פיקוד העורף. אבל זה לא קשור למסלול האדום. לפי אזורים. עכשיו, אם אתה לא נמצא באזור קו העימות, זה לא אזור שהיו בו הנחיות מגבילות של פיקוד העורף, שהגיעו לכדי הפסקת פעילות. אני צריך להבין, אזורי התגוננות הם לא חופפים לאזורים מוניציפליים. יכול להיות שאתה שייך למועצה אזורית שיש בה יישובים ששייכים לקו העימות, אבל לא כל היישובים שם הם באותו אזור התגוננות. נניח למשל ברמת הגולן, שנמצאים כולם באותה מועצה, יש אזור התגוננות גולן צפון וגולן דרום. גולן צפון נכנס פנימה וגולן דרום לא. אז לא כל היישובים של מטה אשר הם שייכים לקו העימות, ולא כולם זכאים למסלול אדום. אז זה בסדר גמור, אבל גם כששולחים לכם שאילתה, אתם לא עונים לפחות... אני לא יודע מה לא ענו, בוא אני אענה לך. נתיב השיירה זה באזור התגוננות גליל עליון. גליל עליון זכאים לנוסחת מחזורים
כאשר חקלאות לא זכאית, היא מוחרגת מנוסחת המחזורים, אתה לא זכאי להגיש מסלול אדום, אתה קודם כל לא יישוב ספר, אז אין זכאות להגיש יישוב ספר, ואני אגיד ככה, הזכאות הנוספת שהיא הוצאות מזכות, אתה גם מוחרג מהוצאות מזכות תוך חקלאי. כרגע אני לא רואה שום פתרון, יש לך רק את מסלול חקלאות שהוא אובדן תפוקת עובדים, ומה שאמרת שאין לך עובדים, אז אין דרך לפצות אותך בשום דרך. בכל המסלולים, נתיב השיירה לעניין חקלאות, סגור. המקום היחיד שהוא זכאי, זה בתוך תקנות הוראת השעה למרץ, אפריל ומאי, יוני, שיש מסלול חקלאות, שהמסלול הוא בעצם אובדן תפוקה של עובדים שכן הגיעו לעבודה, אבל בעצם לא יכלו לצאת לשטח. ובמקרה שלך שאין עובדים, אין לך פתרון באותו נושא. אבל אני העובד היחיד של עצמי, זה עסק. זה מה שקבע המחוקק, אנחנו עדיין רשות מבצעת, מבצעים את מה שהמחוקק קבע, מבחינת משרד החקלאות בהוצאות מזכות לא היה נזק לחקלאים במדינת ישראל, בנוסחת המחזורים זה מוחרג, והנוסחה היחידה שביקשו מאיתנו ליצור לחקלאות שהיא לא מסלול אדום למי שלא זכאי למסלול אדום, זה מסלול שנקרא אובדן תפוקה בחקלאות, אותו מסלול שמוכפל, אם אני זוכר טוב, זה 12 או 13 אלף שקל לעובד, כפול מספר העובדים, שהגיעו לעבודה ולא נעדרו, ופשוט לא יכלו לצאת לשטח לעבוד. במידה ואתה לא עומד בכללים האלה, אנחנו לא המחוקק. בסדר, אני לא באתי ואמרתי שאתה זה שיושב על השלטר ומחלק. יפה, אני אשמח לתת לך, אני רואה שהרמתי יד, ולפני שאנחנו ממשיכים עם השאלות. שלום וברכה, שמי יפעה. אני מייצגת חברה יחסית גדולה בקריית שמונה, קוראים להם תדמית אירוח. אנחנו הגשנו בקשה למסלול אדום לפני כמה חודשים. אני מבינה שיש לכם עומס, ואני מבינה שהיו גם הגשות של דברים מופרכים, אבל עדיין מדובר בחברה משפחתית שמעסיקה למעלה מ-40 אנשים שהם משפחות מקריית שמונה. מתי הגשתם את התביעה? מתי הגשנו את זה? ב2 ליוני. 2 ליוני. אז אני באמת אשאל שאלה. 2 ליוני 26? כן. חיכינו... ומה את מדברת? על שהגת תארי או חרבות ברזל? חרבות ברזל. אז תראי, עליכם, הפינוי הסתיים ב1 למרץ 2025. לכם לקח יותר משנה וחצי להגיש תביעה על עסק אחד. אז אני לא כל כך, באמת, אני בכנות עונה, איך את מצפה שמיוני עברו חודש ו20 יום, אנחנו נסיים את התביעה, שלך לקח שנה וחצי להגיש תביעה על עוסק אחד, של תיירות, שזה תחום פחות מורכב מהתחומים האחרים בדרך כלל, אז כאילו אי אפשר להגיד, יש לכם עומס בקרן הפיצויים. לא הוגן להגיד את זה אפילו. אני אסביר. מדובר פה הרי המסלול האדום זה על הנזקים המצטברים. עד שהם לא חזרו לקריית שמונה, לא יכלנו לראות מה הנזקים המצטברים, כי גם כאשר הם חזרו, הם לא חזרו מ-0 ל-100. אז לכן היינו צריכים לבחון את החזרתיות, ולראות מה קורה עם ההתנהלות של החברה. אז זה היה חסר אחריות מצידי לבוא ולתת מספרים לא מדויקים. זה לא מחוסר... אז אני אומר, אוקיי, אני יכול לקבל את מה שאת אומרת, יפה, ואני יכול לקבל את מה שאת אומרת, אבל אי אפשר לצפות מאיתנו שבחודש ו20 יום נספיק לסיים את זה, שיש כאלה שהגישו לפני 300 יום את התביעות שלהם, ואליהם עוד לא, אז כאילו... אני לא כל כך באמת, כאילו אני מניח שקיבלתם מקדמות במהלך התקופה והגשתם בקשות למקדמות במהלך התקופה, באמת אני עדיין חושב שלכמת את הנזק לא היה צריך לחכות עד יוני 26, היה אפשר לכמת אותו בסוף 25 וכנראה התביעה הייתה מסתיימת עד היום. אבל בואי, זה בסוף ינואר 25, 26, זה המצב, אני לא יכול להגיד לך שאני יכול לקדם עסק. השאלה שלי היא לא טענה. יפה, יש פה, פשוט אני אמשיך הלאה, כי יש פה גם תביעות שבעלי עסקים הגישו בצפון עוד מתחילת 25 או לפני שנה ויותר, ועדיין לא קיבלו תשובה. בסדר? אז זהו, אז אני רק אומרת שכרגע העומס, לא שאני לא מרשות המיסים, כן? אני פשוט יודעת מתוך הבית העסקים, שאנחנו רואים תביעות של מעל שנה שמתעכבות, ועדיין לא קיבלו תשובה. אז זה בגדול התשובה. מרכיב צמיחה, אשמח אם תתייחסי למרכיב צמיחה בחרבות ברזל, שעדיין פתוח להגשה, במסלול האדום. בוא ניקח כדוגמה עסק, חרבות ברזל התחיל באוקטובר 23, תקופת הבסיס הייתה לדוגמה אוקטובר 22, ואנחנו רואים שבתשעה החודשים הראשונים של 23 מול 22, יש צמיחה של 30%, כאילו באמת צמחתי והבאתי לקוחות חדשים והכל.
אז בתוך המסלול האדום שאני עושה את הרכיב של הירידה בהכנסות, שהיא די דומה זה נוסחת מחזורים, אני בעצם יעשה את 9 חודשים על 9 חודשים, יראה את הגידול שיש, ובעצם את תקופת הבסיס אני אגדיל ב-30% או 40% כל אחת מהתקופות אחורה. ואחרי זה שאני אשתמש בזה לתקופות הבאות, אם זה לאוקטובר, אז אני אקח את אוקטובר 22. דרך אגב, אם כבר, שאני מגיע כבר לשנת 2024, הצמיחה כבר מובנית בתוך 2023, היא כבר קיימת. אין צמיחה על צמיחה. יכול להיות דרך אגב, שאותו עסק כן יכל לצמוח כל שנה, אבל זה משהו שאנחנו לא יודעים להתמודד איתו, הוא ארטילאי, כל עסק יכול לטעון, אז אפשר לעשות את הצמיחה בין 22 ל-23, להגדיל את 22 במה שצריך בתקופות הבסיס, 23 הצמיחה כבר היא בילד-אין בתוך המחזורים, וככה רצים קדימה. וכמובן, אפשר לשכנע על צמיחה שהיא גם גדולה יותר, אם היו לי הזמנות, שאני אוכיח בפועל, שאם לא הייתה מלחמה, הייתי אמור לצמוח יותר. דרך אגב, יעל דיברה כאן בהתחלה על מבחן האלמלא. אלמלא הייתה מלחמה, מה המחזור הצפוי שהיה לך? אז יכול להיות שהיא נתנה את הדוגמה עם ה1,000,000 שקל, שהוא ירד ל-300 והוא עלה ל-500. אבל אם אותו עוסק, בוא ניקח עוסק בתחום התיירות, שבדרך כלל יש להם ספר הזמנות, והם יודעים שאנשים מזמינים. והוא באמת בינואר-פברואר 2026 ירד למחזור ממוצע חודשי של 500,000 שקל. אבל הוא יוכיח בהזמנות שהיו לו, הזמנות פוזיטיביות, שבמרץ ואפריל 2026, הוא כבר היה ציפה למחזור של 1,000,000 שקל. עם הזמנות פוזיטיביות, אז כן, אנחנו ניקח לו את ה1,000,000 שקל שהיה ב-23, ולא נקטין לו את התקופת בסיס. אז צריך לזכור, המבחן הזה הוא מבחן יבש, אבל אם אתה יכול להוכיח שבתקופת הזכאות כן הייתי מגיע למחזור הגבוה שהיה לי בתקופת הבסיס, אם זה 23 או 25, אתה תקבל גם את הדבר הזה. בסדר? זה חשוב להגיד את הדבר. נשמח להבהרה לגבי דין תגמולי מילואים לעוסק במסלול האדום. תגמולי מילואים במסלול האדום צריך לנטרל מתקופת הזכאות, חד משמעית. נכון שבמסלול ירוק שהסברתי כרגע שאנחנו פחות עושים את זה, אבל צריך לזכור שזה סך הכל איזושהי הטבה, לא דרכנו היא ניתנה דרך קרן הסיוע ברוב המקרים, וגם דרכנו אנחנו לא ניטרלנו והתלבטנו בנושא הזה, אבל צריך לזכור, זה היה מסלול הוצאות מזכות שהיה לו רף כניסה של 25%, היה מסלול מחזורים עם תקרת פיצוי. מסלול האדום אתם זכאים לכל ראש נזק אפשרי. אז אי אפשר לבוא לכל ראש נזק אפשרי וגם לא לקזז את תגמולי המילואים, אז חד משמעית מקזזים את תגמולי המילואים. ועדות ערר לא מתקיימות כבר כמה חודשים, מה הצפי לחידוש ועדות? קודם כל הן מתקיימות בקצב יותר איטי, וכמו שנזכור, אנחנו צד לעניין בדיוק כמוכם. אתם מגישים ערר על החלטת המנהל, ואנחנו צד לעניין. אנחנו סך הכל עוזרים ומטפלים, אבל יושבי הראש קובעים, הם עורכי דין חיצוניים, הם לא עובדים ברשות המיסים, הם הרכב בלתי תלוי שיש לו סמכות של בית משפט שלום, אפילו עם סמכויות מורחבות של ועדת חקירה, והוא קובע את זמני הדיונים וקיום הדיונים. אני יודע שגם היום הוגשה איזו תלונה לאחד העיתונים, וגם על זה הגבנו. לצערי, גם אנחנו מעדיפים שהתיקים יתקיימו בוועדות הערר של מס רכוש, מאשר שהם ייתקעו. גם לנו לא נעים להגיע אחרי מספר שנים לתיק, שאנחנו כבר לא זוכרים מה נעשה, גם אם יש תרשום את זה מאוד קשה. אז לא תלוי בנו, אבל... האם מבחן 8 חודשים עומד גם פה? מה זה, סליחה? האם מבחן 8 חודשים שדיברתם עליו עומד גם פה? ועדת ערר, אני שוב אומר, זה בית משפט. גם שאתה תובע מישהו בצד האזרחי בבית משפט, אין לך זמן מוגבל. יש תיקים בבית המשפט שנמשכים 3 שנים עד שמגיעים לדיון. זה בית משפט, לנו אין סמכות על בית המשפט. תנסו גם אתם לפנות למשרד המשפטים. תוך פרק זמן מסוים לדון בערר? מה? סליחה, לא הבנתי? לא מחויבת בפרק זמן מסוים לדון בערר? היא לא מחויבת לפי התקנות. לצערי אני אגיד, ולא נעים לי להגיד, אני מקווה שהוקמו די הרבה ועדות, אני מקווה שהם ייכנסו לסד זמנים יותר מצומצם, אבל גם לצערנו יש לי תיקים משנת 2015 ו-16, שנמצאים עד היום בוועדות ערר בדרום, ולא מסתיימים, ושלא תחשוב לרגע, ואף אחד לא יחשוב לרגע שנוח לנו עם זה. גם אנחנו שמגיעים לדיון, אנחנו כבר לא יודעים אפילו, כבר הראש התקדם קדימה, והחשיבה התקדמה קדימה. מאוד קשה. אולי גם אתם תפנו למשרד המשפטים בנושא הזה. תודה רבה. בבקשה. מה לגבי עסק חדש בחקלאות שאין מחזורים כדי להשוות? איך מבקשים לפתוח מסלול? קודם כל, עסק חדש בתחום החקלאות, אם הוא זכאי למסלול אדום,
אז הוא יכול להגיש תביעה במסלול אדום, ויודעים לעשות את זה טוב מאוד, עם שמאי חקלאי, או הם בעצמם, יודעים מה הצפי, איזה שנה זה נינטע, מתי הוא אמור להניב בפעם הראשונה, יש איזה גרף, טבלת רגישות, כמה הוא מניב כל שנה, זה אפשרי. אבל כמו שאמרתי, כל עסקי החקלאות האחרים, בכל הצפון שהם לא יישובי ספר, אז אמרתי, אם זה הוצאות מזכות, אין זכאות בהוצאות מזכות, במי שזכאי כן לתקנות הוראת שעה, ששם יש מסלול חקלאות, זה מסלול שלא מעניין אם זה עסק חדש או לא חדש, הוא מותנה בכמות העובדים שיש, ומכפילים את זה בכמות העובדים שיש. נוסחה די פשוטה, מכפילים את זה בכמות העובדים, זה נקרא אובדן תפוקה בחקלאות, או תפוקת עובדים. כשהעובד הגיע לעבודה, ובגלל ההזקות הוא נאלץ לשבת ולא לעבוד, אז בעצם מפצים על החלק הזה. אשמח שתתייחסו לעסק תיירות ביישוב 9 קילומטר מהגבול, שנפתח במרץ 26, יש תיעוד של הזמנות שבוטלו בתקופה זו. אז קודם כל, קו העימות הוא יישוב ספר, כל יישובי קו העימות, כולם זכאים למסלול אדום גם במרץ, אפריל וגם במאי-יוני, ובעצם זה בדיוק מה שאמרתי לפני. אז בעצם התביעה צריכה להיות על מרץ, אפריל ומאי-יוני, לפי צבר ההזמנות שיש. יחד עם זאת, צריך לזכור שאם צבר ההזמנות למרץ, אפריל היה X, בגלל שהיה חג באמצע והיה כל מיני דברים כאלה, התביעה למאי-יוני, תעשו את החישוב, זה לא יכולה להיות בדיוק אותו דבר, זה מה שאנחנו רואים כל הזמן, כל הצימרים החדשים שנפתחו, כל בתי הערכה או כל מיני דברים כאלה קטנים, שאנחנו רואים שהם ממש נפתחו לפני השביעי לאוקטובר, ממש בראשון לאוקטובר, אם יש לי 5 צימרים, אז התביעה היא מאוקטובר 23 ועד מרץ 25, היא כל 5 צימרים כל יום במהלך השנה מוזכרים. אין יום אחד שזה לא מוזכר, זה מוזכר 24/7 כל השנה. אין בעיה, אם זה הדרך, זה המצב, אז בואו נראה את זה גם אחרי זה בדוחות של מס הכנסה, במהלך השנים הבאות, או לגבי כל העסקים היינו אמורים לראות את הדבר הזה. אתם יודעים שזה לא קורה ככה בפועל, ובסוף זה חלק מהדברים, אני מבין שרוצים אולי למקסם, אבל צריך לזכור שכאילו רוצים גם שהתביעה תיגמר, אז ככל התביעה ככה יותר קיצונית, אז גם לנו יותר קשה להתמודד איתה, אז צריך להסתכל על הדברים האלה. דרך אגב, סליחה, אני מוסיפה שאלה שחוזרת ממייצגים, לא רשומה פה, תשלום על ייצוג במסלול האדום. חוק מס רכוש, גם בנזק ישיר וגם בנזק עקיף, ויש פסיקה בנושא. אנחנו מפצים רק על הנזק עצמו ולא על הייצוג שיש לעסק. תזכרו שאני רואה שכל העסקים גם מגישים את זה אחרי זה כהוצאה, כנגד ההכנסות שלהם, וכל מיני דברים שהם יכולים לקבל. ייצוג לא בר פיצוי אצלנו, בחוק מס רכוש. טוב, מישהו כתב פה... יש לי שאלה לגבי המילואים. אני זוכרת בוובינר הקודם עם יעל אסיף וגיא ז'ורנו, נאמר שאין לקזז תגמולי מילואים במסלול האדום. לא, גיא ז'ורנו במקרה הוא פה בחדר, הוא בצד, אתם לא רואים אותו. גיא ז'ורנו לא מטפל במסלול האדום, הוא מטפל במסלולים ירוק, בכלל במסלול הוצאות מזכות. במסלול הוצאות מזכות אנחנו לא מנטרלים, במסלול האדום חד משמעית מנטרלים. בואי, לא הגיוני שמסלול אדום, שהוא מסלול שנותן את כל הנזק, בלי תקרת פיצוי, בלי שום דבר, ניתן גם פיצוי כפול. אנחנו יכולים להגיד שמסלול מחזורים והוצאות מזכות אנחנו מקלים, וככה לפנים משורת הדין לא מתייחסים לזה כי הפיצוי הוא לא מקסימלי, בהוצאות מזכות הפיצוי הוא חלקי רק עבור ההוצאות הגבוהות שלך, במסלול מחזורים זה מותנה ואין לי פיצוי על רכיבי נזק אחרים, אבל במסלול אדום שאתה זכאי לכל הדברים. אני חושב שההיגיון גם הבריא שאת צריכה לקבל, צריך לנטרל תגמולי המילואים. בדרך אגב, ההרצאה, הנה גיא מעיר לי פה, ההרצאה שהייתה עם גיא ויעל, זה היה על מסלול הוצאות מזכות ולא על מסלול אדום, בסדר? סליחה אמיר, אבל זה לא מדויק, קריית שמונה ספציפית הגישה בג"ץ לחזור לעיר רק אחרי שנת הלימודים, בעלי עסקים הם הורים שלא בהכרח היו פה, אני מניחה שזה עד יוני, סוף יוני 25. אז אני אגיד ככה, בקריית שמונה בראשון לשלישי, כל העסקים היו צריכים... קודם כל לא הייתה יותר הפסקת פעילות, כי בעצם היה אפשר לפתוח את העסקים. יש כאלה שרשמו את הילדים, קודם כל הוגש בג"ץ, שאתם טענו שהפינוי היה אמור להיות עד אוגוסט, הבג"ץ נדחה על הסף גם של קריית שמונה וגם של מטולה, ואמרו צריכים לחזור לפני. עדיין היו כאלה שרשמו את הילדים לטבריה או משהו כזה, והעריכו את הפינוי שלהם, אבל זה לא אומר שהם לא יכלו לעבוד בעסק, מבחינת הפינוי הוא ארוך, כי לא קיבלו מענק חזרה, הוא קוזז, המענק חזרה על זה שהפינוי היה יותר ארוך,
אבל עדיין את העסק היה אפשר לפתוח. בגלל זה אנחנו נתנו תקופת התאוששות יותר ארוכה מעסקים אחרים שלא היו מפונים, מרץ-אפריל 2025 ומאי-יוני 2025, זה היה תקופת התאוששות, בגלל זה קיבלו נוסחת מחזורים בתקופה הזאת. אני מכיר את הבעיות שיש בעיר שלא חזרו תושבים גם תקופה יותר ארוכה, לנו אין את הפתרון, היינו בכמה ישיבות בעיר, ולנו אין את הפתרון לתת חקיקה נוספת. זאת עמדתנו גם. בסדר? טוב, יש פה שאלה של מה קורה עם חודש יולי 26, שהתיירות עוד לא התאוששה. פנו אלינו בנושא התיירות, אנחנו בוחנים את הדבר הזה. אני אגיד ככה, אבל קודם כל שזה יהיה מובן. שזה יהיה מובן. כל מי שחושב במסלול האדום, הוא זכאי למסלול אדום. חושב שתקופת ההתאוששות שלו היא ארוכה יותר, זמן סביר לסילוק גורמיו של אותו נזק, כמו שרשום בחקיקה, הוא ארוך יותר, הוא כל 26 וכמו כל 27. מותר לכם לתבוע, אתם רק צריכים לעשות את השיקול. החוק קובע שבמסלול אדום נפצה זמן סביר לסילוק גורמיו של אותו נזק מיום שהוא נגמר. ברגע שחזרנו לפעילות מלאה, מה הזמן הסביר לסילוק גורמיו? אז אנחנו כן יכולים להניח שבתיירות זה קצת שונה מחנות מכולת. חנות מכולת היא תלויה בלקוחות של אותו עיר, והתיירות תלויים בלקוחות אחרים. אז בדרך כלל אנחנו יודעים שבתיירות תקופת ההתאוששות היא קצת יותר ארוכה, אנחנו עדיין בוחנים את מה שפנו אלינו, כרגע זה רק שישי-שביעי, ואנחנו בוחנים את שביעי-שמיני, ואם יהיה לשביעי-שמיני, ואנחנו נחליט שזה בתחום התיירות, אנחנו רואים תקופת התאוששות ארוכה יותר, זה יהיה רק למי שזכאי למסלול האדום ולא לעסקים אחרים. יש פה כיוון שאנחנו גם בחוסר, אנחנו כבר מתקרבים לסיום, יש פה שאלות חוזרות, אמיר, לגבי פניות באזור האישי. אני מתארת לעצמי גם על פתיחת מסלול באיחור לחרבות ברזל, גם על שאלות בכלליות, וגם עד שעונים בעצם נגמרת התקופה. לא, אז קודם כל אם יש מישהו שפתיחת זכאות הוא הגיש ועבר המועד, זה לא אמור להיות. אנחנו שדרגנו את המערכת שבוע שעבר, ואני מקווה שניישר קו בשבועיים הקרובים. אבל גם אם לא, אנחנו בוחנים את היום שהגשת את הבקשה, ולא את היום שנתנו לך אישור. הרי אם הגשתי בקשה גם להארכת מועד, להגשת השגה, סתם לדוגמה, הגשתי את זה במועד, וענינו לך אחרי. ברור שניתן לך, והאישרנו לך שכן, אז זה ברור שניתן, כי הגשת את זה בזמן. אותו דבר גם פה, גם בקשת זכאות, כל הגשת אותה במועד שאפשר להגיש תביעה, אז גם אם התשובה תתקבל אחרי. אבל כן, אנחנו מנסים לעלות קצב כרגע, אני אומר את זה בכנות, אני לא מסתיר, כל העובדים של ה-CRM שלנו, בזמן שהגת הארי עברו לנזק הישיר ועבדו, אנחנו מתחנו את עצמנו לכל הכיוונים כדי לתת שירות לאזרחים שלא היה להם בית לגור, ועכשיו כולם חזרו, אז בגלל זה אני מאמין שזה יתיישר בזמן הקרוב. יכול לשאול שאלה? סליחה, לא, יש פה אנשים ששואלו שאלות ואני רוצה להתייחס אליהם. העסק שלי בקו עימות, פספסתי הגשה של מקדמה מרץ-אפריל 26, וזמן ההגשה נסגרה ולא מתאפשר לי. האם ניתן לפתוח מחדש להגשה? לא, אנחנו כבר נמצאים במאי-יוני, ב-15 אני לא יודע מה העסק, אבל בוא נגיד שאמרתי לפני רגע שאולי נבחון את נושא התיירות לתקופה מתמשכת. אני לא רואה בעסקים אחרים שיש תקופה מתמשכת. אנחנו נמצאים ב-20 לשביעי, זאת אומרת גם מסלול אדום, גם נוסחת מחזורים. לדעתי, כבר אפשר לקמת את התביעות האלה לכל יישובי קו העימות, אולי חוץ מתחום התיירות שהוא טיפה יותר בעייתי. אז אין לנו מה לפתוח את המקדמה של מרץ-אפריל, פשוט תגישו תביעה. זהו, אמיר, זה מה שמפוספס פה, שאנשים, בעלי עסקים הרבה פעמים מפספסים. ברגע שאתה מגיש תביעה, זה כבר, גם אם הגשת מקדמה, או עדיין לא הספקת להגיש מקדמה, זה בעצם חוסם את המקדמה, וישר אתה מגיש את התביעה עצמה. זאת אומרת שהיחס הוא לתביעה ולא למקדמה. בסדר? אז מי שפספס מקדמה של מרץ-אפריל 26, בעצם יכול להגיש תביעה. וכבר אפשר להגיש את התביעות, אנחנו ב-20 ליולי, דיווחי המע"מ של חמישי-שישי כבר היו, של שלישי-רביעי היו, אתה יודע מה המצב שלך בעסק, תגישו כבר תביעה סופית, גם תעשו את השיקול שלכם ליישובי קו עימות, האם זה נוסחת מחזורים נכון, כי יותר מהירה ממסלול אדום, זה אירוע טיפה יותר קצר, הנוסחת מחזורים עובדת יותר מהר, גם בנוסחת מחזורים אנחנו מוגבלים לזמנים, זמנים של 8 חודשים קבל החלטה בשלב א', בשלב ב', יש לנו זמנים כאלה. תעשו את השיקול שלכם, מה אתם רוצים, חושבים שהוא יותר נכון, ותגישו את התביעה.
בסדר? וגם אני אוסיף פה ששוב, הבית לעסקים, גם למייצגים, גם לרואי חשבון וגם לבעלי עסקים, אנחנו מגייסים, יש איתנו רואי חשבון מתנדבים, אנחנו עוזרים לקבל את התמונה קצת יותר בהירה, לתת את התמונה בעצם יותר בהירה ולחשוב איתכם ביחד. אנחנו לא מגישים, אנחנו לא מייעצים, אנחנו לא אומרים מה לעשות, אנחנו רק מתנדבים לעזור לבעל העסק לחשוב על וגם לתת תשובות מקצועיות למייצגים. אני חייב להגיד משהו ככה לגבי שאגת הערי לפחות. תמקה להביא חרבות ברזל קצת שונה, כי היו יישובים מפונים ולא מפונים, בשאגת הערי לכל אלה שזכאים למסלול אדום. אתם זכאים למסלול אדום, וזה קצת אירוע שונה מחרבות ברזל. תעשו אני יכול להמליץ, תעשו את הבדיקה שלכם טוב טוב לפני שאתם הולכים למסלול האדום, כי הוא קודם כל, אני אגיד את זה ככה, אם יש כאן בעלי עסקים, בדרך כלל מה שאנחנו רואים, המייצגים גובים על זה שכר טרחה יותר גבוה מאשר על מסלול ירוק, שדרך אגב במסלול מחזורים אני חושב שכל בעל עסק, ואני אומר את זה 1000 פעם, גם אני הייתי בעל עסק, ואני יודע בדיוק מה זה, אני לא הגעתי מהאוניברסיטה לעבודה, אז אני יודע בדיוק מה זה להיות בעל עסק. כל בעל עסק, 8 נתונים שצריך להכניס, הוא אמור לדעת אותם, ואם הוא לא יודע אותם, אז תשקלו איך אתם מנהלים את העסק שלכם, אתם יודעים את הנתונים האלה, אל תפחדו מהם, ואם אתם חושבים ותזכרו שבחרבות ברזל אני אקח שהייתי לי מסעדה בקריית שמונה, אז היה לי מלאי מת והיה לי דברים כאלה. בשאגת הערי אנחנו ניהלנו את העסקים שלנו, פתחנו, אבל פתחנו אותם בתפוקה חלקית, זאת אומרת ידענו לנהל את המלאי שלנו שלא ייזרק, וידענו לנהל את הדברים שלנו, ויכול להיות שנוסחת המחזורים במקרה הזה תיתן לכם פיצוי הרבה יותר טוב, ויותר, אתה יודע, אולי לא כמו שאתם מצפים או חולמים עליו, אבל הוא הפיצוי האמיתי יותר, והוא מדויק יותר, והוא מהיר יותר. אז תעשו את המבחן הזה טוב, אל תתפתו ישר, זה לא בגלל שאנחנו לא רוצים לטפל במסלול האדום. אני אישית חושב שעסקים שהם מסעדות, ומסחר חנויות בגדים והלבשה, ותיירות דרך אגב, כולם אמורים ללכת לנוסחת מחזורים, זה מסלול שיותר מתאים להם. אם למישהו יותר מתאים בשאגת הערי המסלול האדום, זה דווקא למפעלים תעשייה, שהייצור שלהם קטן, הבלאי חומרי גלם עלה, כל מיני דברים כאלה שקשה לקמת אותם בתוך המחזור. אבל אם יש לי חנות פלאפל, אז מה שקרה לי, הירידה בהכנסות, זה מה שקרה לי. לא קרה לי יותר מדי, לא זרקתי יותר מדי מלאי, ידעתי לנהל אותו, אני קונה את המלאי שלי כמעט יום-יומי. אז אם התחילה המלחמה, ידעתי מה לא לקנות למחר, וקניתי רק בכמויות קטנות. במקרה הזה, ועם ה-15% שמקבלים במשלים הוצאה נחסכת, עדיף ללכת לנוסחת מחזורים, זה יהיה לכם הרבה יותר מהיר, יותר קל, ותוכלו להגיש את זה גם לבד. בעלי העסקים יכולים להגיש את זה לבד. זה לא הרבה נתונים, יש לכם את הבית לעסקים, גם תגידו להם איזה נתונים אני צריך לבקש מהמנהל חשבונות או יועץ מה שלי או הרואה חשבון שלי, הם יגידו לכם בדיוק איזה נתונים, שייתן לכם את הנתונים. הכנו גם מצגות לשאגת הערי. תיכנסו למערכת ותגישו את התביעה, יש סרטונים איך מגישים את התביעה, איזה נתונים צריך, אל תפחדו מזה. זה קלה קלות, אתם מנהלים עסק, זה הרבה יותר קל להגיש נוסחת מחזורים מלנהל את העסק. אם אתם מצליחים לנהל את העסק שלכם, אתם מסוגלים להגיש את התביעה לבד. שאלה אחרונה, ואז אולי עוד משהו אחד קטן, תביעה מלאה במסלול אדום מייצג שואל, הוגשה בפברואר 25, לא טופלה עד היום, מה אפשר לעשות? אפשר לפנות אלינו, קודם כל גם לבית לעסקים, לתביעות כאלה ארוכות, אני מניח שנתנו לכם, רמי אמר לכם, תפנו אליי את התביעות האלה ואני אוכל לקדם אותם, אז תפנו דרך בית לעסקים וגם דרך ה-CRM, צריך לבדוק למה זה לא טופל, אנחנו כן אמורים כבר להגיע לתביעות האלה, אז צריך לראות את זה, תעבירו את זה דרך הבית לעסקים, קשה לי לענות תשובה פרטנית. כן, אנחנו נפגשים פעם בחודש עם הצוות של אמיר דהן, ואנחנו מנסים לעזור כמה שיותר בקידום תביעות שלא קיבלו עליהם תשובה. יש פה שאלות על רשימה של רואי חשבון שאנחנו נפרסם לייצוג במסלול האדום. אני אומרת שאנחנו לא מפרסמים מטעמנו אף אחד, אנחנו גם לא מקבלים על זה, כמובן אנחנו ללא מטרת רווח, הארגון שלנו, וגם אנחנו לא לוקחים אחריות על מייצגים. כן, יש לנו מייצגים שבעצם יש לנו רשימה על סמך המלצות עסקים בלבד. שוב, אני לא אפרסם ואני גם לא אשלח שמות של מייצגים גם על סמך עצמי, אוקיי? כי גם בעצם התוצאות של הייצוגים האלו, אנחנו מגלים אותם רק בדיעבד. מה שאדווה מנסה לומר, אנחנו מנסים לעזור לכם עם כל הזהירות ובהמלצה בלבד. ואם סיימנו אדווה?
כן, אמיר ויעל, אנחנו ממש רוצות ורוצים להודות לכם, זה ממש לא מובן מאליו. רק רגע לפני סיום, אני פשוט כתבתי שאלה בצ'אט ולא ראיתי שהתייחסתם אליה. דובר פה המון על עסקים שיש להם נזק באובדן רכוש, אובדן הכנסות שנורא קל לכמת. מה לגבי נותני ייעוץ? זה תחום שאני מרגישה שהוא חשוך לגמרי, אין לנו פה מענה, וספציפית במקרה שלי כתבתי שאלה לגבי עסק חדש. אז אני ממש אשמח רגע שתתייחסו לזה, כי אני... את יכולה רק להגיד מאיפה העסק נמצא, באיזה יישוב? אני תושבת קריית שמונה, העסק מקריית שמונה, זה עסק חדש שהוקם בספטמבר 25, העסק בצמיחה, היו הכנסות מספטמבר, גם שנה שעברה, גם השנה, מרץ, אפריל ירד לאפס הכנסות. שתי פרויקטים שנעצרו לי במטולה, ואני תוהה איך אני יכולה להוכיח את הנזק. אז קודם כל יש שתי דרכים. אם אנחנו נלך רגע לנוסחת המחזורים הפשוטה, אז החוק אומר ניקח את זה מספטמבר או אוקטובר עד פברואר ונעשה ממוצע. הממוצע הזה לתקופת הבסיס מגלם לך את כל הצמיחה שיש בפנים. זה היתרון בממוצע הזה, זה אפשרות אחת, ואז את עושה את זה מול תקופת הזכאות, ומכפילה את זה במה שנקרא משלים הוצאה נחסכת, כאילו עם הוצאות נחסכות, הבית לעסקים בעצם יוכל להסביר לך איך עושים את זה, וזה גם מאוד קל, וזה דרך אגב נתון שכל בעל עסק אמור לדעת אותו, ככה הוא יודע בגדול מה הוא אמור להרוויח בעסק שלו, ואם יכול להיות שהפיצוי הזה ייתן לך את הפיצוי, כי דווקא לנותני שירותים, נוסחת המחזורים אמורה לתת את הפיצוי המיטבי, זה עסק בלי מלאי, זה עסק בלי ראשי נזק נוספים. יכול להיות שתגידי, אוקיי, זה נותן לי את הפיצוי והוא מספיק, אבל לא, היה לי הזמנות במרץ אפריל הרבה יותר גבוהות, אבל תזכרי שאת נותנת שירותים. יכול להיות שהיה לך במרץ אפריל הזמנות או במאי יוני, אבל זה רק נדחה ולא יתבטל, ואת תראי את ההכנסה אחרי. אז תעשי את השיקול שלך בנושא הזה, ואם את חושבת שעדיין המחזור היה צריך להיות יותר גבוה מהממוצע, אז תגישי את זה במסלול האדום. תצרי תקופת בסיס לפי ההכנסות שציפית לקבל לפי ההזמנות, תקופת זכאות מה שהייתה בפועל, כמובן שישאלו אותך במקרה הזה, ואני אומר לך מראש, האם הדבר הזה לא נדחה קדימה, כי בדרך כלל נותני שירותים, אם נתתי שירות למועצה אזורית מטולה, ובמרץ אפריל הם לא עבדו, ובמאי יוני, אז הם דחו לך את העבודה, העבודה תתקבל בדרך כלל אחרי זה, זה לא משהו שנעלם, אז צריך להסתכל על הדבר הזה. זה שתי האפשרויות שיש, או לעשות את הממוצע, ולגשת לנוסחת מחזורים פשוטה, שנותני שירותים חד משמעית, נוסחת מחזורים זה בדיוק בשבילם, זה נותן את כל הרווח שלהם ונותן את כל הדברים, והדבר השני זה כמו כל עסק רגיל שיכול להוכיח מה הוא ציפה לקבל בדרך של הזמנות. תודה רבה. אני אגיד שיש לנו ביום ראשון הקרוב פגישה עם הצוות של אמיר, וכל שאלה שלא נענתה במסגרת הוובינר, אתם מוזמנים לדבר ולשלוח את השאלות לבית לעסקים. בסדר? תודה רבה לכם לכולכם. רגע, שאלה קטנה, המשך לאמיר למה שהוא אמר קודם. צריך לעצור, וארז אם יש שאלות נוספות דבר איתנו, אנחנו נעביר את זה הלאה. אני רוצה להגיד תודה רבה על הנכונות, יעל ואמיר, על שיתוף הפעולה, והלוואי ולא נצטרך להתמודד עם זה שוב, באמת. והלוואי שלא נצטרך לעצור. אני אגיד ככה, הלוואי שגם לא נצטרך בימים הקרובים טיפה לעצור ועוד הפעם להשקיע בנזקים ישירים. בדיוק, בדיוק. אז בואו נקווה, כי אנחנו כל הזמן מנסים לעשות תוכנית ארוכת טווח אצלנו בקרן, ועשינו את זה אחרי עם כלבי, ותכננו תוכניות, איך אנחנו מטפלים בכל התיקים האדומים, ואז הגיעה שהגעת הארי, טרפה לנו את כל הדברים, אז אני מקווה שזה יהיה ונוכל להיכנס לאיזה סדר קבוע, ותרגישו אותנו במסלולים האדומים טיפה יותר. אמן, באמת. תודה רבה לכולם. תודה רבה, אדווה. תודה רבה, רותי. ביי ביי.